להפתעתי, אנשי השמאל המובהקים שהסכימו להגיע, רובם chickened out, מה שנקרא, ברגעים האחרונים חזרו ואמרו לי, אני לא חושב שלדעה שלי עכשיו, או לאג'נדה, או יש מקום לרעיונות האלה עכשיו. ואני הייתי עמום מזה. אנשי השמאל פשוט איבדו את עמוד השדרה הרעיוני שלהם, בעיקר אחרי 7/10, והם פשוט לא רוצים להשמיע את דעתם, כי הם יודעים שאין להם מה למכור. אתה מאמין בזה שאין להם מה למכור? חד משמעית. אני בטוח שכולכם האזנתם לרעיונות אצלו, אבל נראה לי שגם כדאי להכיר את הבן אדם מאחורי הפודקאסט. דניאל דושי, שלום. שלום רב, מה העניינים? בסדר גמור. איפה התחלת? איך התחלת את הדבר הזה? בטח מזהים אותך כבר ברחוב כמה חודשים. כן. איך מתחילים דבר כזה? איך התחלתי את הפודקאסט? כן. הבאתי אנשים, ופשוט התחלתי להרביץ, מה שנקרא, זה היה בלי הרבה תכנון, הכל התגלגל. לא ידעתי שזה יגיע לאן שזה יגיע, בכלל. אבל יש הרבה מאוד פודקאסטים, גם השוק מאוד פתוח, מחר יכול לקום דניאל דושי הבא, מה הופך אותך למי שדווקא הצליח לפי דעתך? מעניין, אני חושב שזה משהו בגישה המאפשרת שלי, אני באמת מחפש אחר האמת, אני מאפשר לאנשים להביא אותה בדרכם, ואני מנסה לא להפריע להם, בכל המובנים, לא רק בדיבור שלהם, ממש ברעיון שלהם. אני מנסה לתת לאנשים להביע את עצמם הכי בצורה טובה שהם יכולים. למה לפי דעתך זה אולי קשה לאחרים? זה נראה כמו מתכון, אתה יודע, הוא לא נראה קשה לפחות. אבל הוא כן, אתה מבין? זה ממש קשה. חד משמעית. המתכון לא להצליח הוא לעשות את בדיוק הפוך. זאת אומרת, להפריע, להיות מאוד לחשוב שאתה המרכז, בטח שאתה מתחיל כמוני כ-no name. בגלל זה אתה אולי אומר שבעצם מחר יכול לקום דניאל דושי החדש, אבל... אז כן, זה שוק ללא רגולציה, וגם ללא מגבלות בעצם. אפשר בנגיד 10,000 שקל, אולי 20,000 הון התחלתי, לא להקים אולפן, אבל אפשר כן להגיד, יאללה, אני עכשיו מריץ 10 פרקים, כן. יהיה מה שיהיה. אז בוא נגיד שמבחינת כסף, אני לא יודע כמה זה מעניין אנשים, אבל פשוט כאילו זה היה... ההתחלה שלי הייתה יותר מזה, כאילו השקעתי בטירוף, אבל היותר ממעניין זה שאני חושב שכאילו bring it on, אם מישהו רוצה לבוא ולהיות קדימה, זה היופי בשוק הזה גם, וזה הכל תלוי בי, אם אני אמשיך או אפסיק או אכשל בדרכי. כן, אבל מה גרם לך לרצות להיות שם, לרצות להיות בשוק הזה, בשוק הרעיונות? כי בעצם אם אתה אומר, אני רוצה להיות המראיין הכי טוב שיכול להיות, אז בעצם נשאלת השאלה אם יש לך משהו להביא לשולחן, או שאתה בעצם רק אומר, שוב, גם אני הרבה פעמים עושה את זה, אני לא זר לתמונה, או האם אני רק שואל את השאלות שהכי נכון לקהל לשמוע כרגע, אמנם גם אני סקרן לגביהם, אבל אולי אני עשיתי שיחה מקדימה, אולי אני עשיתי תחקיר מקדים, אז אני כבר יודע, אבל אני שואל את זה כי הקהל צריך לשמוע, לא כי יש לי אישית משהו להביא לשולחן. אני בעצם שואל מה גורם לך לקום בבוקר. מה גורם לי לקום בבוקר מבחינת למה אני ממשיך את מה שכבר קורה? זה השתנה מאוד במהלך כל הפודקאסט, הגעתי למחוזות רעיוניים שלא חשבתי שאני אתחיל מהם. וזהו, אני אגיד לך בכנות שאני חושב שהרעיונות עצמם זה מה שמעניין. זה גם, עכשיו אני קצת כאילו, אתה שואל אותי על עצמי, ואני כזה, אני לא יודע כמה זה מעניין אנשים, בואו נחקור את הרעיונות, כי הרעיונות הם הסיבה להצלחה, לדעתי. הבאתי כאילו האנשים שהפודקאסטים הכי זכורים אצלי, שאנשים מזהים אותי ברחוב, כמו שאמרת, זה לחלוטין קורה עכשיו מלא, ועכשיו אני פה הגעתי אליך לירושלים, וזה מחוז זר עבורי, ועדיין אנשים ברחוב עוצרים אותי, ואני לא האמנתי כאילו זה. ואני חושב שזה בגלל הרעיונות, זה לא בגלל שאני איזה משהו מיוחד. הבאתי רעיונות לשולחן, שמשום מה אין להם מקום עדיין. לא בעצמי, גם דרך האנשים שאני מראיין. וגם אני לא בטוח במילה ראיון. אמרת שאני רוצה להיות המראיין הכי טוב. אולי אני רוצה להיות הפודקאסט הכי טוב. אתה מבין? זה לא בהכרח מראיין, אבל זה כן סקיל להיות פודקאסטר טוב.
תראה, יש הרבה סגנונות, נגיד יש את הסגנונות של ג'ו רוגן, שזה מאוד שיחה, מאוד אינטואיטיבי, הוא גם מקשיב וגם מפריע להם. אתה יכול להקשיב אצלו לפרק, נגיד על טבעונות, אתה בטוח שהוא טבעוני, אחר כך פרק על תזונה קטוגנית, אתה אומר וואו, בן אדם קטוגני, אז זה קצת מבלבל. אבל אני מנסה באמת לבוא וכן להבין גם איזה רעיונות אולי משכו אותך, בוא נשאל את זה אחרת. איזה דברים, נגיד, לפני השביעי לאוקטובר לא חשבת שתביא, ופתאום אחרי השביעי לאוקטובר התחלת להביא והרבה? השאלה די, יש לה... כן, היא באה עם אג'נדה. היא באה עם אג'נדה, כן. מה, אז אולי תגיד את זה בצורה יותר נקייה. אני אגיד את זה. תראה, בסופו של דבר, קו המערכת, החלטות של העורך או שלך, בתשעה חודשים האחרונים, אם אני ממנן את זה, זה כאילו פודקאסט ימין. כאילו, עכשיו ברור שאתה לא בא משם. כן. אבל זה מה שבחרת להביא, וזה נראה לי הפתיע אותך גם, או שלא? בוא אני ארוס לך את האשליה. אני מדבר עם מי שבא, מי שרוצה, מי שמוכן להביע ולאתגר את הרעיונות שלו. להפתעתי, אנשי השמאל המובהקים, שהסכימו להגיע, רובם chickened out, מה שנקרא, ברגעים האחרונים חזרו ואמרו לי, אני לא חושב שלדעה שלי עכשיו, או לאג'נדה, או יש מקום לרעיונות האלה עכשיו. ואני הייתי עמום מזה. זה לא שאני, בטח שלא באתי להיות פודקאסט ימין, אבל, ואני ממש לא חושב שאני כזה. אנשים שמגיעים אולי מביאים רעיונות ימניים, אבל מה שיותר אפשר ללמוד ממה שאתה שואל, למי שחושב ככה גם, זה שאנשי השמאל פשוט איבדו את עמוד השדרה הרעיוני שלהם, בעיקר אחרי השביעי לעשירי, והם פשוט לא רוצים להשמיע את דעתם, כי הם יודעים שאין להם מה למכור. כמו שיוסיאן אמר אצלי. אתה מאמין בזה שאין להם מה למכור? חד משמעית. כי אני התפורר לי החזון הליברלי שלי גם לחלוטין פה במדינה, וזה משאיר אותי במקום מאוד שואל שאלות, ובואו בואו קדימה, אז הימין מוכן לבוא גם לא כולם, כן, אבל אנשים הגיעו ועשו עבודה רייטינג טובה עבורי, היו באמת אנשי ימין. הררה, סיאן, פייגלין. חד משמעית, כן. שמע, דבר ראשון, האנשים האלה שציינת, בוא נגיד פייגלין, שגם הבנתי שהתארח אצלך, אני אשמח לשמוע איך היה. אז כי כרגע בעודנו מדברים, זה עוד לא יצא. עוד לא יצא? הוא היה פה לפני ממש 24 שעות. אז אני אשמח לראות את זה כשזה יצא. אבל הוא בן אדם רעיוני מאוד סדור. משנתו סדורה, הוא מביא אמת גם אם היא לא נכונה. אתה מבין? לשיטתו זו האמת. זו האמת. אנשי שמאל כאלה אין כמעט בכלל, ומי שכן כזה, נראה לי נכבה אל הכלים עכשיו, אחרי השביעי לעשירי, ובצדק. תראה, אני חושב שפוליטיקאים תמיד צריכים להיות על הגלגל, תמיד צריכים לבוא ולקבל במה. אני חושב שזה הדבר אולי המרכזי שהם עושים. במיוחד באופוזיציה, ואני ממש מתפלא, הייתי בטוח שהם לא באים אליי בגלל שיש לי אג'נדה. כן, לא. אבל הם גם לא באים בבמה פתוחה כמו שלך, אז שוב, אני מבין את הבחירה שלך לא להגיד את השמות שלהם. אני יכול להגיד אם אתה רוצה. תגיד. זהבה גלאון, לדוגמה, ביטלה לי באותו יום. אני עדיין פגוע, כמו שאתה שומע. לא במובן של להשחיר אותה. בוא נגיד, הזמנה עדיין פתוחה. בטח, מוזמנת בחום עדיין. נכון לאוגוסט, אז היא לא הגיעה. היא לא הגיעה, ואני בטוח שיכול להיות גם אחלה של שיחה. כאילו, באמת יש לי שאלות אמיתיות, אבל פשוט זה יפיל את כל המגדל קלפים, והיא יודעת את זה, כנראה. וכן, בגלל זה אני מניח שהיא ביטלה. אז בוא נחליף רגע תפקידים. כן. איזה שאלות היית שואל שאתה מרגיש שיפילו את המגדל קלפים? כי אני חושב שוב, פייגלין אמר את זה לפני 24 שעות פה אצלי, ששמאלנים לא טועים, והם לא משקרים. זה מה שהוא אמר. אני אגיד לך דבר ראשון, רגע. לא, הוא לא אמר הם לא טועים. אני יכול לעשות דיסקליימר חשוב. זה הפריע לי אצל הרבה אנשים שהגיעו אליי לדבר, שלימין, אתה כנראה מזדהך לחלוטין כימין, מובהק. לא עם הימין הפוליטי, נקרא לזה המפלגתי, אבל כן עם אג'נדה שאני קורא לה, ספריית שלם, נקרא לזה, או קיסינג'ר. לאומי. לאומי וליברלי כלכלית מאוד. אז עזוב כלכלית, בואו נגיד בימים כאלה זה... בימים כאלה,
ימין ביטחוני, סכין בין השיניים, זה כוח, החזרת ההרתעה, השמדת כן. האויב, כן. לימין יש נטייה להיות מאוד, ואני חושב שזה אחת החולשות הכי גדולות שלו. אם, אתה יודע, למרות שהוא בשלטון כבר 25 שנה, ויותר אפילו. אבל החולשה העיקרית שלו היא ההסתכלות הקורבנית למול השמאל. יש כאילו הסתכלות כזאת של השמאל מתנשא נורא, וזה גורם לימין להרגיש פחות ממנו בדיבור שלו. אז הרבה אנשים מגיעים אליי והם מדברים על השמאל כמו, כאילו, אתה יודע, מחליטים, בג"ץ זה שמאלני, והתקשורת זה שמאלני, וכל שמאלני, אז כאילו, אנחנו צריכים להציל את המדינה מהשמאל הדורסני. מהשמאל שמוביל פה. הם לא מובילים. הם לא מובילים. באיזה אופן הם מובילים? תראה את זה לי, אני לא רואה. אז זה דיסקליימר אחד שהיה לי חשוב לעשות. ואז מתוך זה אני יכול להגיד לצורך העניין זה אבא גלון, אני הייתי שואל אותה יותר על הרעיונות עצמם. כי הרעיון של מרץ והעבודה, והיום בראשות יאיר גולן זה נקרא, איך זה נקרא? הדמוקרטית? המפלגה הדמוקרטית. הם כאילו רוצים להביא חזון של דמוקרטים למול רפובליקנים כזה, בארצות הברית. יותר דמוקרטים מול פשיסטים נראה לי. אז אתה אומר פשיסטים, אני מבין למה, הם בהחלט מסתכלים על זה בצורה הזאת, אני מניח שגם הדמוקרטים מול הרפובליקנים באמריקה מסתכלים על זה ככה. אבל בחזון שלהם הם מסתכלים על זה כשתי מחנות, ימין, שמאל, רפובליקנים, דמוקרטים, בגלל זה גם השם אני מניח דמוקרטים. והרעיון הזה, המגדל קלפים שמתמוטט כרגע, הוא החזון קולוניאליסטי אירופאי במזרח התיכון שלא מסתדר. זאת אומרת, הם באמת רוצים להקים פה דנמרק. השמאל, הוא לא רוצה קולוניאליזם? הוא כן. תסביר, אני לא הבנתי את זה. וואו, מעניין שאתה לא מבין את זה. חשבתי שזה דווקא יהיה לך נורא זה. לא, ומעולה, אני אשמח להסביר. לא, והרבה פעמים אני אומר, רגע, לא הבנתי, וזה בשביל הקהל. לא הבנתי, באמת. אז אצלי, עירית לינור אמרה את זה אצלי בצורה מדהימה. היא הגדירה גם איך היא נתנה 3, אני מקווה שאני אזכור אותם. דרכי הבדלה בין ימין לשמאל, שהיא שואלת 3 שאלות. אחת זה, מי האויב בעיניך יהודים או ערבים? שזה... זה יצא קריל, זה משהו כן, יצאתי את זה בפתיח. זה כואב בלב כזה לשמוע. ואשכרה, אני מגיע מהמחנה... גם אני, דרך אגב. וואלה. נולדתי בתל אביב, רחוב חובבי ציון, גדלתי בנווה מונוסון, הייתי בעד התנתקות, אז לחלוטין האויב זה מתנחלי. או אפילו מתנחלים היית נורא ספציפי, אבל לאו דווקא, זה אפילו יותר... החרדים זה ממש... ודאי, מה, פשיטה. קל וחומר. קל וחומר, בדיוק. המתנחלים זה עוד הדינים. זה פשוט... אתם עושים לנו שם רע בחול. כן. אבל אוקיי, אז זה שאלה אחת. שאלה שנייה היא, האם אתה מאמין שהסכסוך הוא, הסכסוך עם הפלסטינאים, האסלאם וכו', הוא סכסוך דתי או סכסוך על נדל"ן, גבולי? והשאלה השלישית היא, האם אתה מאמין האם השואה היא הסיבה להיות פה, או הקדושה של האדמה, או משהו כזה? ובכל התשובות האלה אני יודע מה התשובות של המפלגה הדמוקרטית לצורך העניין, ושל החבר'ה שהם המחנה שלי, ועד היום הולכים לקפלן והכל, אני חברים טובים שלי. אני מוצא את עצמי לאחרונה, מאז 7/10 בעיקר, בארוחות דופק על שולחנות, כאילו. כי הם עדיין שם, לפי איך שהגדרתי עכשיו את 3 שאלות האלה, השמאל מאוד מנותק. זאת אומרת, לא להכיר בזה שיש פה סכסוך דתי, זה ניתוק. לא להכיר בזה שהאויב שלך הוא ערבי ולא יהודי, זה ניתוק, וזה אפילו ירייה ברגל של עצמך. ולחשוב שיש לך פה בעיה שהסיבה שאתה פה היא כי ברחת מהנאצים, זה לא מחזיק מים. אז למה אתה פה עדיין? אני עכשיו, קשה לי עם השאלות האלה לענות עליהן באמת. ושבקיצור, במונחים האלה, להקים פה דנמרק זה החזון השמאלני במדינת ישראל, שלצורך העניין זהבה גלאון היא חלק ממנו, והיא הנהיגה אותו שנים, וזה לא מסתדר. זאת אומרת, אתה קורא לדנמרק או לחזון הקולוניאליסטי הזה של אירופאי כמדינה בשום מקום, או מדינה שנמצאת פה סתם
כי יש לנו אינטרסים כלכליים, מעצמתיים. אפילו אני שומע כשל לוגי באיך שאתה מציג את זה, וזה בדיוק הבעיה. אני אפילו לא יודע איך לענות על זה. אני באמת לא יודע מה תהיה התשובה. שלהם, של שמאל. כן, מה, זה בריק? אתם חושבים שאנחנו פה באמצע שום מקום? אני באמת לא יודע איך עונים, זה רק כלכלי? הסגסוג הזה שאתם רוצים. אני באמת לא מצליח להבין. אבל אני כן... לא, רגע, יש פה שאלה יותר חזקה. כן. אז מה איתך? זאת אומרת, גם, הנה, פייגלין לפני 24 שעות אמר פה שבאמת, אם לא הייתי מאמין באלוהים, הייתי עוזב את הארץ. אז אני אמרתי לו, הייתי לוקח מנת יתר של הרואין. כי כאילו בעצם, רגע, לאן החיים האלה הולכים? אז אם זה עונג, אז הרואין זה עונג כימי. איזה דיון מרתק. היה לי פה עכשיו את דורן שפריר היה אצלי בפעם השנייה עכשיו, ואני כל כך אוהב את השיחות איתו. זה הדרך הקלה. נכון, הדרך הקלה. הספר על השלוחן, אני קראתי חצי ו... תולדות המחשבה האנושית, אחלה ספר, שאוט אאוט. נכון. הוא היה אצלך, נכון? כן, כן, הוא היה אצלי כל פעם אחת, ובפעם השנייה הוא היה עכשיו שוב, ודנו בסוגיה הזאת אני חושב זה בעצם הדיון על מהו מקור הרוע והטוב בעולם, ואתה אומר שהמקור הוא אלוקי דתי. וזה כי הנחת שבעצם יש סקאלה של סבל בצד אחד ועונג בצד שני, שאם עכשיו אני לא מבין את המשמעות של הסבל שלי, אז אוקיי, אני אלך לעונג לקצה השני של... לא, אני חושב שכולנו רוצים עונג, לא? זאת אומרת, נניח שאין עולים בתמונה, אז רגע, מה אמור להנחות את הפעולות שלנו? עונג? זו הסתכלות נורא דתית, אני לא... למה? רגע. לא עונג. יש מונח שנקרא עושר, שהוא לא עונג. בסדר. הוא לא עונג. אוקיי. הבנתי רגע את החידוד, אבל כולנו מחפשים אחרי עושר, או אחרי משמעות? אני לא חושב שכולנו. אנשי החמאס לא מחפשים אחרי עושר. אולי העושר שלהם בנוי מדברים אחרים. העושר שלהם הוא דמיון לגבי החיים שאחרי המוות. אין ספק. אז... העולם הזה מבחינתם הוא אפילו לא פרוזדור, הוא... בדיוק. כלי למצוא את הדרך, לסיים אותו בשביל להגיע לעולם הבא שמלא בעונג, אבל עונג כאילו עונג חושי. כן, נכון, אני מסכים. אצלם זה עונג אולי הוא מקור ההנאה בעין חלש, שאופיום להמונים, כמו שאומרים על הדת. מי שאמר את זה, אתה יודע, מרקס, אבל כן. בכל אופן, הסקאלה בין... בלי אלוהים. בלי אלוהים אני מאמין שאפשר עדיין להגיע לאושר, וזה העוגמת החילוני ליברל שדיברת עליה עם פייגלין, גם אני דיברתי איתו בפודקאסט אצלנו של 4 שעות שהוא דיבר איתך עליו. הוא קרא לזה עוגמת החילוני ליברל, וזה אני... עוגמת? מה, כמו עוגמת נפש? כן. מה, אם עכשיו אתה... למה שביל עשה יקרה? אני לעזאזל, למה... כמו שסרטר אמר אני חושב שזהו, אני יהודי כי האנטישמיות הגדירה אותי כיהודי. זאת אומרת, בלי אנטישמיות אני לא יהודי, בהכרח. אז הסקאלה הזאת שמה אותנו בדיון שבו אני מייצג פה טיעון נורא ליברלי, ואני מאמין בו בלב שלם. אבל אז השאלה היא למה להיות פה. אין לי תשובה. אבל אתה מבין את הדיוק לא, אני מבין, אני חושב שיש פה כמה נושאים, יש פה דבר ראשון שאלה של למה לחיות, בכלל. מה, תראה, אומר ג'ורדן פיטרסון, בצדק מוחלט בעיניי, שהדבר היחידי שמובטח לך בחיים, או דבר אחד שוודאי מובטח לך, זה שאתה תמות, וכל האנשים שאתה הכי אוהב ימותו. עכשיו, אתה כנראה תהיה קרוב למוות, או קרוב לסבל נורא של מישהו שאתה מאוד אוהב, או שלך, מתישהו במהלך החיים. עכשיו, כאילו, זה דבר שוודאי מובטח. גם אנשים הכי עשירים, הכי מוצלחים, הכי זה, בסוף מעגל החברים שלהם, המשפחה, או שהם מתים קודם. שוב, נגיד, יש משפט שאומרים בכל מיני, בשבעה, ובעיניי הוא משפט מזעזע, שלא תדעו עוד צער. רגע, מה זה שלא תדעו עוד צער? הדרך היחידה שאתם לא יכולים לא לדעת עוד צער, זה אם אתם תמותו ראשונים. תמות ראשון. לא. אני בטוח, אני מקווה, אני כאילו מאחל לעצמי שאני אחיה עד גיל מבוגר, לא יודע אם עד גיל 120, אבל בוא נגיד, אני אשמח. מאחל לך. אני חושב שיש לי פה תפקיד בעולם, אני חושב שאני עושה דברים טובים, סך הכל, ואני מקווה שהשם יאריך שנותיי בעשייה שלי. אם הוא ייקח אותי קודם, בסדר, זה ייקח אותי קודם. אני לא אגיד, אוי, בסה, אבל
שוב, אם יגלו נגיד שאני חולה בסרטן ואני אמות עוד חודשיים, ברור שאני אגיד באסה. אני לא כזה מאמין שאני אגיד, זה מה שהשם רצה, אנחנו מצווים להילחם על החיים שלנו ולרצות בהם, ובחרת בחיים. יש פסוק כזה בספר דברים. ונתתי בפניך את החיים והמוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. כנראה ציטטתי לא בדיוק נכון, אבל אלה המילים שנאמרו בפסוק. ואני חושב שאם אתה מוציא את אלוהים מהתמונה, אז בסוף אתה מגיע למוות מתישהו, החברים שלך מגיעים לזה, יש פה הרבה סבל שכרוך בחיים. מה, ומה? ואיך אתה מתמודד איתו? איך אתה אומר, זה שווה? הרי יש פה את הברירה, יש סמטות מסוימות בתל אביב, שאתה יכול להשיג את הדבר שמסיים את זה בשיא השיאים. כאילו, הרואין, שוב, אני סליחה שזה פרסומת לדבר הזה, אבל מבחינה מדעית אין דבר שהוא יותר גורם שיא העונג, כן. שיא העונג, שיא האורגזמת, האורגזמה. אבל אני באמת, אני חושב שלטובת, לטובת, איך אני אגיד את זה? אתה עושה עוול לצד הנגדי בדיון, כשאתה שם עונג כקונטרה לאושר, לסבל במקום אושר. אוקיי? ואז אפשר לדון על השאלה שלך בכיוון חילוני ליברלי, והגענו לזה מתוך המונח עוגמת החילוני ליברל. אז אני לא רוצה סבל, אני פשוט זוכר את עצמי, בתור בין 18, 19, 20, 21, עד שככה חזרתי בתשובה, שואלת לי את השאלה, יכול להיות, אתה אומר, שאלתי את השאלה לא נכונה, הגעתי להיות דתי, אולי יכול לצא מפה עם פריצת דרך. קדימה, בוא, אני בעד. אני כמובן איש באמונתו יחיה כמובן. להכיר את עצמנו. לא, אבל בואו נעשה את זה רגע יותר טוב, פחות לדבר מעל הראש של החילוני ליברל, אלא מה ההבדל בין אושר לעונג? מה זה, אוקיי. עונג זה שטחי. עונג זה חוויה שאתה חווה בחושים שלך. החושים שלך הם מוכוונים כלפי חוץ. אני אעשה לך את הדרך הלוגית הכי קלה שאני יכול לעשות את זה. תדמיין שהיה לנו קסדה שאנחנו יכולים לשים על הראש, והיה לי פה כפתור שאני יכול לסובב אותו, ולעשות לך את התחושה הכי סבל שאני יכול לעשות, ואני יכול לעשות לך את התחושה הכי טובה שאני יכול לעשות לך, אוקיי? עונג הוא לא התחושה הכי טובה. עונג הוא איפשהו באמצע. תחושה של חיבור לקיום, תחושה של שלווה אמיתית, שאפילו הרמב"ם מדבר עליה המון. זה שמחה ביהדות מוגדרת ככה. אושר זה לא עונג. אושר הוא מצב תודעתי, הוא התרחבות בתודעה. וזה קורה בשקט, זה קורה בהקשבה, זה קורה בנחת. ואלו דברים שאני חושב שהעולם יהיה טוב יותר, אם יותר אנשים יכולתי להביא להם את הקסדה הזאת ולתת להם את התחושה הזאת, כי יש כל כך הרבה סבל מיותר בעולם הזה, ואנחנו תורמים לו בדרכנו, ואנחנו לא עושים מספיק בשביל לגרום לו ללכת. זה הדיון בעצם. יש איזושהי תורה שאתה יכול לתת לה שם שהיא מביאה למקום הזה? אני חושב ששמעתי אותך באחד הראיונות, באחת השיחות, מדבר על איזה משהו שאתה מאוד מחובר אליו, אני כבר לא זוכר מה, אבל אתה יודע את זה. בטח, אתה מדבר פה על בודהיזם. אולי. זה עלה לי בשיחה עם רועי יוזוביץ', לגמרי. המונח יוגה, אנשים חושבים שזה התקפלויות עם הגוף, אבל המונח יוגה בסנסקריט, השפה המקורית שבה הוא הומצא, היוגה בהודו, היא אומרת חיבור, union, זה יוגה. זאת אומרת, חיבור ליקום, שאתה מאבד את העצמי, ואתה הופך להיות אחד עם הבריאה בשפתך. וזה יוגה. ואני מאמין בזה בלב שבאמונה שלמה, מיינדפולנס. אתה מתרגל? בוודאי. הרבה סבל קורה להרבה אנשים בגלל חשיבה לא נשלטת. אתה יכול להדגים? בוודאי. אם אנחנו עכשיו נעצור ולא נדבר לרגע, לאנשים יעלו מחשבות. אם הם יהיו יכולים להיות לא מזוהים איתם, ולתת להם לעבור בלי שום אחיזה, זה נקרא, האחזות בעולם הבודהיזם, מיינדפולנס, זה אומר להסתכל, להתבונן על המחשבות שלך, ולתת להם לעבור. ואז אתה פשוט יכול להבחין שיש מרחב בינך לבין המחשבות, וכשאתה נמצא בו, יש המון שלווה, והרבה פעמים המקור לתפיסה של החשיבה הזאת,
הוא עצמי, סלף פגוע, סלף כואב, רצון למימוש הסלף. אני אנסה רגע לתרגם? בוודאי. שוב, אני אראה אם אני מצליח, כי ביוגה אני לא בקיא. זאת אומרת, נגיד שאני עכשיו מדבר איתך, אז שוב, אנחנו לא בשקט, אני מנסה להקשיב לך כמה שיותר טוב ולהבין מה אתה אומר, אז עוברות לי גם מחשבות של, רגע, האם מפריע לדניאל שאני מדי פעם מסתכל נגיד על המצלמה, לראות שהכל בסדר, או האם השפת גוף שלי מאפשרת לו לדבר, או אני מאוד מודע כאילו לאיך אני נתפס בפני הבן אדם השני, גם בגלל שהקשבתי לאלפי שעות של עצמי, כי אני עורך את עצמי, אז אני אומר, רגע, כשאני עורך את עצמי, כשאני שומע את השיחה פעם שנייה, אז אני כבר לא יכול להשפיע עליה, ואני רק רואה מה אני אומר, ואז מה הוא הגיב, ואז אני אומר, רגע, למה המשכתי עם הקו הזה? הוא הגיב לזה לא טוב פעם ראשונה ופעם שנייה, הוא כאילו, הוא לא, או לא הבין אותי, או לא רצה ללכת לכיוון הזה. מה שאתה מתאר נשמע לי כמו קצת, יש בזה גבול שהוא טוב, אבל יש בזה קצת חוסר נוכחות כזאת. כאילו, אני לא באמת מקשיב, אלא אני אומר, רגע, איך, מה הוא חושב עליי? אולי קצת מפסיד חלק מההתרחשות. כן, לא, התכוונתי לתאר את החוויה האישית שלי כרגע, בתור חוויה שיש בה גם מהאחזות, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. כן, לגמרי. עכשיו הקטע הוא, אבל הסיבה שהגענו לזה, ונראה לי שזה מה שהכי רלוונטי, אני לא פה מומחה ליוגה ולא זה, אני חושב שהמקום היפה הוא שאם אני ואתה נסכים עכשיו שזה אידיאלי, וזה לא עונג. עונג אנחנו שנינו יכולים לזרוק מהשולחן לגמרי, הרואין זה לא. אבל לא אושר, שמחה בקיום, שלווה כזאת. אם זה משהו שאני ואתה יכולים להגדיר כחיובי וכשאיפה אנושית, אז פתאום שאלות מוסריות על כל מה שקורה בחיים שלנו, הרבה יותר בוערות. בחיים שלנו אני מתכוון ממש ברמה אקטואלית, פוליטית, מדינית. וזה מה שקורה אצלי בפודקאסט לדעתי. מה תסביר? יוסיאן מגיע אליי לפודקאסט, לצורך העניין. הוא לא חולק איתי את התחושה הזאת בכלל. אוקיי? אלה דברים שזה לא השפה שלו בכלל. עצם זה שאתה עכשיו יכול בכלל לנהל איתי את השיחה הזאת, נראה לי נותן לך פוזיציה מאוד חזקה אינטלקטואלית. זאת אומרת, אתה יכול להגיע לטיעונים מאוד מעניינים לכל הכיוונים. אם אתה... לעומת לפני רבע שעה נגיד. מעניין, לא, אבל עצם זה שאתה פתוח לזה בכלל. בעולם שיוסיאן מציע, זה עולם אחר. זה עולם שבו סבל הוא ביי פרודקט של שמירה על הסביבה שלך לצורך העניין. אתה מבין? שהוא אומר לי 50,000 מתים בעזה ביום הראשון, אני רוצה. זה עולם אחר של מונחים. והוא קבר לי שם את עולם המונחים הליברלי, כי אין קשר בין מה שאני עכשיו אומר לך, לבין אולי האמת במזרח התיכון. או כשאתה נמצא במלחמה דתית מול אויב שכל מה שהוא מפנטז עליו כל היום זה שאתה תמות. אז איפה זה נכנס? וזה דיון שמעסיק אותי ממש. ומה מקומי בתוך הדבר הזה? האם אני רוצה להיות חלק מזה? והאם אני רוצה שמהמדינה שתצא פה בסוף היא איראן? יש לי... טוב, זה אולי כדאי שזה יהיה off the record אם אני אומר, אז אולי עדיף שאני לא אגיד. אבל בוא נגיד שזה דיון עמוק שיש לי מול הטיעונים גם של פייגלין, שאולי אני אומר פה במאמר מוסגר, עומד להיות איזשהו משהו שנוציא בקרוב, והוא התנגשות כזאת במחשבות האלה. אבל מעניין אותי ממש לשמוע מה אתה תגיד על הרעיון הזה. אולי הוא קורא, אתה מכיר את ההגדרה של פייגלין לעם הנצח? לא בטוח. הוא אומר שאנחנו עם הנצח, היהודים, כי נגענו בנצח רעיונית. זאת אומרת, פענחנו את הנצח. אנחנו נמצאים במרחב אלפי שנים, וראינו מעצמות עולות ונופלות והכל, וראינו מתחלף פה גם בסביבה הזאת לגמרי, וראינו את זה קורה, ולכן אנחנו מבינים מה התפקיד של מדינה ומה התפקיד של רעיון או דתות אחרות או כל מיני, היה פה צלבנים ל-80 שנה פה, איפה שאנחנו דורכים בדיוק. והוא אומר שהבנו, אני קצת סוטה, אם זה בסדר. לגמרי. אז הוא אומר שפענחנו את הקוד הזה בעצם של עם הנצח, נגענו בנצח, אנחנו מחוץ לגיאופוליטיקה העולמית, היהודים.
כן, נראה איך זה יפגוש אותנו, אני לא מסכים. אתה לא מסכים? אני פשוט פחות חושב אני אגיד משהו... שוב, כל פעם שאני אומר את זה, אז הם משגעים לי את השכל מהציונות הדתית, בעיקר מהאגף הקוקניקי כזה של מרכז הרב והר המור. אני מפרש את הרב קוק, או בוא נגיד ככה, הרב קוק, לפי דעתי גם הם חושבים ככה, אבל אפשר, יש פה חידודים, וזה להיכנס לתוך מין רגע, מה ההבדל בין, אתה יודע, איפסטר, לבין מישהו שהוא לא איפסטר, ויש לו זקן, זה כזה, אוקיי, מה, בסדר, אוקיי. אוקיי, כן. לדעת, נקרא לזה, לדעת האמונה היהודית, אלוהים מנווט את ההיסטוריה. זה משהו ממש בסיסי. עכשיו, גם אני אומר את זה, אני יהודי דתי, כיפה, הכל בסדר. עד פה אתה עם פייגלין גם באותו. עד פה אני עם כולם. כן. שנייה, לא. זו היהדות. היהדות כן. אומרת, אלוהים מנווט את ההיסטוריה. כן. עכשיו, אלוהים מבטיח לנו שיהיה משיח, שיהיה גאולה מתישהו, אבל גאולה, אתה יודע, גר זאב עם כבש, עושר, עולמי, הכל. חלק מהדברים התגשמו, בהקשר של המהפכה התעשייתית, ודברים שבאמת אנחנו חווים כיום תקופת שפע, גם אם הבורסה יורדת. מדהימה. סבא של סבא שלנו לא יכל לדמיין אפשרות כזאת. והיהדות אומרת, לשם הולכת האנושות. לשלום עולמי, לגאולה, לעם ישראל בארצו, כולם מגיעים להר הבית ולומדים מהיהודים, ומוכירים את היהודים וזה וזה וזה. עכשיו השאלה היחידה היא, האם אני יודע לפרש את ההיסטוריה? האם אני אומר, אוקיי, הנה, קרה, ב-48. קרתה הגאולה הזאת, אתם יודעים מה? ב-67 היא קרתה. ואז היה לנו את גבולות המובטחים או משהו כזה. אני אומר, אני מאמין בזה שהמציאות הולכת לכיוון טוב, לתיקון עולם, לפרוגרס, בסדר? פרוגרס בקטע טוב. המציאות הולכת לכיוון טוב. ההיסטוריה, יש לה מהלך עניינים טוב. רגע, אז איך אתה מסביר את השואה, איך אתה מסביר מלא דברים רעים? אז התשובה היא, פשוט, עוד לא הגענו לשם. יש הרבה דרגות של גאולה, יש הרבה דרגות של שלמות. אנחנו מתקדמים. האם לא יהיה רע? יכול להיות שיהיה מאוד מאוד רע, יכול להיות שיזרקו לכאן פצצות אטום. אבל הקוקניקים, או אנשים שהם כאילו מאוד אומרים, אני הפרשן המוסמך של אלוהים, אני לא אגיד איזה רב הוא בדיוק בעיניי הארכיטיפוס של זה, אבל כן מהשתי ישיבות האלה. כל אחד שדתי עכשיו מבין על מי אני מדבר. בעיניי הוא מתנהל בצורה מסוכנת, בזה שהוא אומר, כן, אני יודע מה יקרה מההיסטוריה, אנחנו הרי זה הולך לכיוון טוב, אז לא יהיה פצצות אותו מאיראן, האויבים לא יתקפו אותנו, ואז זה יכול להוביל לאחד משני כיוונים. כיוון אחד זה הכיוון של, נקרא לזה, ישיבת הר עציון. כיוון שאומר, מכיוון אלוהים הבטיח לנו, והכל יהיה טוב, אז אפשר לעשות ויתורים עבור השלום, אפשר לעשות כל מיני דברים כאלה נחמדים, כי בסופו של דבר, הקיום הפיזי שלנו מהארץ לא יחרט, בסוף תהיה קרבה בין העמים, יהיה שלום, יהיה טוב. אז נכון, אולי פה ישחטו כמה, פה יהיה פיגועים, אבל לא נורא, זה קורבנות השלום. זה דיבור קצת של שמאל, אבל זה שמאל עם אלוהים שמבטיח לנו שיהיה בסוף טוב. זה מצחיק שזה שמאל, זה נשמע לי נורא אנושי. תראה, אנחנו מאוד רוצים תעודת ביטוח שיהיה טוב. זה מאוד אנושי, אני מסכים. רגע, אתה עד פה לא הבנתי איפה אתה לא מסכים עם עם הנצח שהגדרתי, של פייגלין. לא, אני רק אומר, אם אתה אומר, הקיום של עם ישראל בארצו, מעכשיו זה גאולה שלישית, והוא מובטח לעולמי עולמים, הוא מובטח כי הוא לא מובטח בגלל שיש לנו אטום, הוא לא מובטח בגלל כלום. פשוט, אלוהים אמר. רגע, אני אגיד 10 שניות על הר המור ומרכז, והם אומרים, בסוף יהיה טוב, אבל עדיין אנחנו צריכים גם בתקופה הזאת, עד שיהיה גאולה שלמה, לנהוג מנהג של ריאליזם. לעשות את הפעולות שדרושות על מנת להגן על ביטחוננו, גם אם אנחנו יודעים בסוף שיהיה טוב. בעיניי, אני ריאליסט להחריד בקטע ההיסטורי, אני אומר, אף אחד לא הבטיח לי כלום, כאילו, זה יכול להיות שזה יקרה עוד 4,000 שנה, אני לא יודע כלום, אני לא אומר מחשבי הקיצים, אני צריך לדאוג כרגע לי, למשפחה שלי, לעתיד טוב, לעתיד שפוי, לעתיד ביטחוני, שלא ירצחו אותנו, וגם לא את החברים הקרובים שלנו, ולא בכלל. ולאלוהים אין שום קשר כאילו להבטחות שלו וזה, אני עושה מה שאני צריך עכשיו, מה יהיה מחר? אלוהים, אם הוא רוצה להביא משיח, הוא יכול להביא משיח, אבל זה לא... אפשר פה לזה, כי מה שאני שומע זה שעשית בעצם, חיברת את העם הנצח שאני רואה, וזה בדיוק המקום שאליו רציתי לחבר את הדיון, וזה גם מה שאני אעשה עם פייגלין, לאדמה פה בישראל. כי מה שאני אמרתי לא קשור לזה. אם הבנו את המהות האנושית או משהו כזה, נגיד זה עם הנצח לפי פייגלין? כן, ידענו, אנחנו שרדנו את השואה.
אנחנו שרדנו את המכבים, כאילו המכבים שרדו את חורבן הבית והכל. זה לא סתם. אולי כי הם ידעו לשמור על היהדות שלהם לצורך העניין, לאורך כל הזוועות, האינקוויזיציות, ורחל אליאור הייתה אצלי וסיפרה לי על כתיבת ספר הזוהר בעת נוראית. אני לא ידעתי קטע את בגירוש ספרד, כן. בגירוש ספרד, במקביל לזוועות פשוט מטורפות. אתה מבין? אז יש לי בעיה כרגע, יש כשל לוגי אצל הימין, הציוני, הדתי, עם החיבור בין היהדות למקום הזה. א', רוב היהודים נמצאים בגלות, ואולי אנחנו, סיפור, האם אתה, נגעת בג'ורדן פיטרסון, האם אתה חולק איתו את ההסתכלות התנ"כית כמשלים מטאפוריים פסיכולוגיים? ברור שגם זה קיים. כן. אני חושב שההבדל בין הרבה הסתכלויות על התנ"ך זה האם אתה בוחר רק בהסתכלות אחת, או אתה אומר, יש פה גם את זה. זאת אומרת, זה מה שאולי מרתק בתנ"ך, שבקין והבל יש גם, סתם, בוא נניח, נגיד שאני מקדם בך מאוד, אני אומר, הוא מגיע ל100,000 צפיות כל סרטון, או כל סרטון עשירי, וואלה, זה... אני עכשיו בשיחה הזאת, אני אראה מי זה דניאל דוש אמיתי, אני אראה שהוא אפס. שהוא ככה, כן, כן. זה צרות עין. זה קין, זה קין. עכשיו, שיט, זה עושה צמרמורת. כי זה היה אמיתי? לא, זה קצת מגעיל אותי. כן? אני באמת עזרתי, ואני אמשיך לעזור, אני מקווה, שוב, שיהיה לי את הפניות לזה, ואת הרצון הזה, לכמעט כל מי שהתחיל ב5 שנים האחרונות והרים לי טלפון. זאת אומרת, לא רק, כאילו, עכשיו יש לי 2 מכשירי הקלטה, אחד אצל חבר שאני ממש מקווה שיהיה גדול, ממש מקווה שיצליח, הוא עושה פודקאסט באנגלית, קוראים לו עזרא מסר, והוא עושה פודקאסט באנגלית, מתעד סיפורים של כל מיני מורשות קרב ממלחמת חרבות ברזל, הוא צנחן ונלחם עם הרבה אנשים מרשימים, והוא פשוט מתעד אותם. אז המכשיר, אני ממש מקווה שיהיה לו טוב ושיהיה פופולרי. לגדי טאו בזרתי בתחילת הדרך, לאריאל וייטמן, למתן חסידי מקליט הפודקאסט שלו, כאן באולפן הזה יש לו מפתח, ממש לכאן הוא נכנס, מקליט, שוב, בלי, אני לא מצליח חשמלית בסוף. כן. אני פשוט רוצה שאנשים יצליחו. עכשיו, זה נראה לי בדיוק ההפך מקין. קין אומר, רגע, יש לי תחרות עם הבל, הוא עושה יותר טוב ממני, אז אני אחסל אותו. אני אבטל אותו מהמציאות, ואז אני אהיה הכי טוב. למה? תרומם את עצמך? תחרות זה דבר נראה לי מאוד מעשיר, מאוד טוב. זאת אומרת, קין והבל בעצם היו באיזה תחרות, הבל ניצח. עכשיו בוא נניח אז אתה כן אומר שיש פה בעצם איזשהו לקח פסיכולוגי על עצמנו. גם, ודאי. אבל האם... אז אני רציתי לשאול, לא, מרתק מה ש... אבל האם היה באמת קין והבל? נראה לי. כן. כן. אוקיי, בוא נפריד בין הדברים, כי יש פה מלא נקודות, כי גם דבר ראשון יש את הקשר בין היהדות למקום הזה, יש את הקשר בין התנ"ך להתגלות האלוקית, ויש את עצם זה שזה כבר כתוב, ויש לנו פה, בוא נגיד, זה חד משמעית הספר הכי משמעותי ספרותית בעולם. זה הספר, זאת אומרת. בטח במערב. בטח שבמערב. ומה זאת אומרת? גם כאילו... כן, פשוט המערב כבש את כל העולם, אז... אבל... צריך להגיד את זה, היה קולוניאליזם... האסלאם הוא גם... אינטנסיבי, גם הוא הושפע. גם הוא הושפע, מהתנ"ך. דרך אגב, אני ממש ממליץ, הערה, לקרוא קוראן. פעם אחת אמרת לקרוא... יש לי אותו, והוא מדהים בהקשר של... יש בו פסוקים שאתה לא מאמין שהם כאילו מוסלמים, זה מהתנ"ך ממש. לא, זה נלקח לכיוונים שברור למה אתה מתפוצץ באוטובוס בסופם, לדעתי. אבל בוא נעזוב את זה רגע, כי מה שאני רציתי להוביל, אני שמח שהפרדנו את הערוצים האלה, אפשר להיכנס לנקודה העיקרית בעיניי, שלצורך העניין, אברהם, סיפור אברהם, אוקיי? אברהם, אפילו, יודע מה, סליחה, משה רבנו, סיפור עוד יותר רלוונטי בהקשר של מה שאני מדבר עליו. אני חושב שהמשלים האלה, הם משלים ללמד אותנו העבר, האנשים מהעבר זועקים את זעקותיהם הטבולות בדם אלינו כלקחים, תלמדו מה קרה ותחכימו ותתנהגו בהתאם. ובין אם זה נכתב על ידי אלוהים או בין אם זה נכתב על ידי בני אדם. והסיפור לצורך העניין של משה רבנו הוא סיפור על עריצות מצרים, העריצות האולטימטיבית שיכולה לקום, שמעבידה את בני ישראל ושולחת אותם
לשנות עבדות פשוט נוראיות, עד שקם אדם אחד, רואה איזושהי בשורה. בוא נקריא את זה רגע. כי בשמחה. הפסוקים האלה הם כל כך חזקים. האמת זה הפסוקים שאתה עכשיו מדבר עליהם, זה הפסוקים שנחיות בתנ"ך. נגעת מקודם בספר דברים. לא, אבל זה מספר שמות. לא, זה משמות, כן. שמות ב', נכון? אם אני זוכר נכון, זה שמות ב'. מוזר שאני לא זוכר את הפסוקים המדויקים זה. אז שמות ב' כמובן מדבר על הולדת משה, אבל אני דווקא... זה פחות רלוונטי. החלק של אחרי שהוא בעצם הורג... כן, תן לי, מסתבר שאנחנו מדברים על אותם פסוקים. כן, קדימה. אז הוא נקרא בשם, ואז ככה. זה שמות ב' י"א. ויהי בימים ההם, ויגדל משה ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. וירא איש מצרי מכה שברי מאחיו, ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויח את המצרי ואת מנהו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עיוורים ניצים. ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך? לאיש שר ושופט עלינו. הלהרגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי? וירא משה, ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. לפני, אנחנו לדעתי נוכל עוד להתקדם. לא, נוכל לנהל שעתיים רק. זהו, אבל בוא נעשה פה עצירה רגע, ואני חושב שעוד נחזור לזה עוד שנייה. כי מה שהרגע הזה מראה, הוא דווקא, סליחה, בוא אולי כן תתקדם, כי לרגע שהוא חוזר, עד הרגע שהוא חוזר ממדיין. נראה לי זה ממש קצת, לא? אני יודע להקריא מהר, עכשיו אפילו פי 2, סתם. לא, תרוץ, שלא נאבד פה מאזינים. אז בוא, זה, ואז הוא יושב על הבאר, על הבאר. לא, הוא חי שם, בסדר, בוא נראה. רגע, על הבאר, ואז הוא מציל את הבנות, ואז כהן מדיין, יתרו אומר, בוא תתחתן עם הבת שלי, עם ציפורה, הם מתחתנים, ואז יש את הסנה הבוער. בדיוק. פה ההתגלות שעליה דיברתי, שהיא פה מתוארת כאלוהית, היא יכולה להיות, אפרופו ג'ורדן פיטרסון, הוא מגדיר את הרגע הזה כהאלוהים שמתגלה אליך, כמה שהאי צדק בתחלואה החברתית, שהיא חלק פשוט בלתי נפרד מהקיום. שם הוא מבין שיש בעיה עם העריצות. עד לפני זה הוא לא הבין, אתה מבין מה אני אומר? עד אז זה בעיה בו. עד אז הוא הקורבן. ופה הוא מבין, קיבלתי בשורה שיש בעיה עם האופן שהעם שלי חווה את הקיום כרגע. הוא משועבד על ידי עריצות, וזה לא בסדר. מסכים? אני אציע פרשנות אחרת. אני לא אומר שהפרשנות שלך היא לא אפשרית, או אולי קרובה לאמת. אני פשוט, שוב, יש 70 פנים לתורה, אני חושב שיש הרבה מאוד דרכים, גם הפרשנים שלנו, המסורתיים, הוא מסביר ככה, והוא מסביר בדיוק ההפך, ובסוף שניהם חלק ממסורת מאוד מאוד עשירה. הדברים שתופסים אותי לפחות כאילו בוא נדבר על הרגע הזה של הסנה. זהו, אז אפשר לדבר על הרגע של הסנה. תראה, המגמה של משה היא מגמה טובה, במובן הזה של הדבר הראשון שהוא עושה כאדם בוגר, שמסופר עליו, זה שהוא יוצא, רואה את אי צדק, ומתערב. זאת אומרת, הוא לא מצלם, בושה, איך שמתנהגים, או... זה לא בכוונה הבושה של קפלן, אבל כאילו, זה לא בסדר מה שזה, והוא לא ריחל. הוא אמר, יש בעיה, במקום שאין איש תהיה איש, אני עושה מה שצריך. פה זה אינטואיטיבי, אבל. נכון. וביום השני, אומרים לו, רגע, מי שם אותך כשופט עלינו? רגע, בן אדם נסיך מצרים, מה פתאום עבד אומר לו, מי שם אותך כשופט? זאת אומרת, זה כמו שאני אבוא, לא יודע, להרי, מאנגליה, הנסיך הרי, ואני אגיד לו, מה אתה מתנסה? כאילו, בארמון שלו. כאילו, זה לא דברים שישראלי היה עושה, אולי דווקא ישראלי כן, אבל הוא מגלה שיהרגו אותו כרגע. אז עכשיו אפשר לפרש את זה הוא מגלה שיהרגו אותו, פרעה יהרוג אותו. הרי פרעה נודע הדבר ובקש להרגיע אותו. אז הוא אומר, רגע, אין לי כוחות כרגע להתמודד מול פרעה. אז אני לפחות אציל את עצמי, אולי אני אבנה את עצמי. עכשיו אחרי שהוא יתבגר, כולנו התבגרנו מחוויות כאלה. לא, אנחנו לא יכולים לשנות את כל המציאות. לפחות אני אחיה חיים מתוקנים, אני וציפורה במדבר. וכמו הרבה מאיתנו, אני חושב שהרבה אנשים שומעים את הקול הזה. ולא רק אני. אתה אומר, נדרש ממני משהו. יש לי משימה, יש לי שליחות. פייגלין אתמול דיבר הרבה על השליחות. והשליחות פה בוקעת מהנפש של משה, וגם מהשם, שאומר לו את זה.
אבל התגובה של משה היא, אני לא הבן אדם המתאים, אני כבד פה, אני כבד לשון, צריך מישהו כריזמטי, צריך איזה מנהיג. אני גם גדלתי בארמון פרעה, אני לא יכול באמת להנהיג את העם, הם לא יזדהו איתי. אז השם אומר לו באיזשהו מקום, הניסיון שווה את זה. גם אם זה לא יצליח, אני איתך, אתה תשאף לאידיאל, השאיפה לאידיאל, השאיפה לאושר, נכון, כמו שנאמרה במגילת העצמאות האמריקאית, היא לפחות שווה חיים טובים ומאושרים, לא של עבודה 9-5, אבל יש בה המון במאבק נגד הרוע. אני לא שמעתי פה משהו שסותר את מה שאני הצגתי בקטע טוב, כי נשמע לי זה מסתדר יופי ביחד, והנקודה שאני חשבתי שאני לוקח בהשלכה להיום, היא שאם אמרנו שבאיזשהו אופן יש לקחים פה אלינו ברמה פסיכולוגית, מטאפורית מהסיפורים האלה, אני חושב שהעריצות היא תמיד אופציונלית, והיא מתעתעת. אתה רואה אי צדק, אתה רואה עוולה, הרבה פעמים יש זה אינטואיטיבי בהתחלה, נכון? בהתחלה זה היה, הוא עצמו פשוט מתערב, אבל זה תחושה. אבל רק אחרי כמה שנים שעוברות, הוא מקבל התערבות אלוקית שאומרת לו שזה האמת. יש פה באמת בעיה, ולך אתה תציל, תפתור את הבעיה. אני חושב שאולי, אני מציב פה שאלה, ומעניין אותי באמת ברמה הכי קונקרטית מה אתה תגיד עליה, שאולי יכולה לקום עריצות בהרבה צורות. ואולי משה הרי נולד כביכול כנסיך מצרי, בעיני עצמו, הוא לא ידע. אולי מצרים יכולה להיות כל מדינה. ואולי הרעיון המדיני שאנחנו מדברים עליו, שנגענו הרי בנצח, כמו שאמרנו עם עם הנצח, ראינו מדינות קמות ונופלות. הרעיון המדיני עצמו הוא בעיה. ואולי יכולה לקום גם עריצות יהודית בטעות, ותפקידנו היא להזכיר לעצמנו שמקומנו במדבר. אנחנו לא חלק ממדינה, אנחנו יותר גדולים מזה. אולי בגלל זה, אנחנו 2000 שנות גלות, היו חלק בלתי נפרד מההיסטוריה שלנו. ואני פה חושב שיש פה בעיה, יש פה כשל רעיוני, אם אנחנו נצמדים לרעיון מדיני כיהודים, בעת שזה די ברור, אתה עכשיו, אני באמת שואל אותך, האם אתה חושב יש מצב שיש פה עריצות יהודית, אתה יודע, היא חילונית אמנם, כרגע, אבל אולי אנחנו עושים פה עוולה מצרית, כמו העריצות האולטימטיבית של התנ"ך. אולי הפכנו אנחנו בעצמנו לדבר הזה, ועלינו לברוח למדבר, גם אם הוא רעיוני, אתה מבין? לטשטש מחדש את הגבולות האלה שהחלטנו, ולהבין שמקומנו הוא לא בטח שלא לעשות סבל לאחרים. ואולי יש פה משהו שבקיום המדיני הזה שמייצר סבל במדד הזה ששמנו, של העושר סבל עבור כל כך הרבה גורמים מסביבנו ובתוכנו. בשם רעיון מדיני כלשהו שנוגד הרבה רעיונות יהודיים. מה דעתך? אני אענה. מעניין איך חשבנו תפקידים. כן. אין לי בעיה עם זה. זה מה שקרה לי בפודקאסט עם איסיאן, דרך אגב. הוא ראיין אותי. הוא התחיל לשאול אותי. כן, בסדר. בסוף שיחה, לא רעיון. תמיד אומרים, למה אתה מדבר הרבה? שיחה בין שני אנשים. כן. תראה, אין ספק שאתה נוגע פה בהרבה רעיונות יהודיים אותנטיים. זאת אומרת, משה רועה צאן, כלומר, הוא לא איש סיביליזציה, הוא איש שמסתכל על סיביליזציה מבחוץ. כל האבות שלנו הם רועי צאן. והם קמו ממדינות והלכו. שאול, חשבתי שתלך דווקא לאברהם ויצחק ויעקב. לא, אמרתי כל האבות. אתה צודק, האבות. כל מי שאנחנו מעריכים. מעניין אותי אבל באמת לשמוע רעיונית מה אתה מתמודד עם מה שאני. אני אגיד לך, יש פה, בוא נגיד, אתה לא רחוק באמת. אבל צריך לנתח את זה בצורה נראה מסודרת, ואז נגיע לשלב הבא של הדיון בינך, כי אני גם לא יודע מה תענה לקושייה שלי. צריך את הספר הזה. יש פה מאמר נהדר. אתה רואה? מוסר מקרא, מוסר רואה עצמי. זה מאמר נהדר. לגמרי. אתה מכיר אותה? לא, אני הבנתי את המסר. יש פה תמונות. אני חושב שהבאת את התמונות.
והתמונות פה הן גאוניות, מי שעשה אותם זה... איך קוראים לו? הוא רואה צאן והוא מעל הסיביליזציה. הוא רואה את זה מלמעלה. יפה, נו, הנה, אני אומר לך. כן, אני אומר לך, אתה צודק. כן. שנייה. כן, אתה כן. מספר פה להרבה רעיונות שאני מאמין בהם, אבל יש לי פה חידוש חשוב. איפה עצרתי בדיוק? התחלת, די ממש... תתחיל מחדש, כן, תתחיל. שיהיה חלק. תראה, אני אענה לך, כי אתה עונה פה על הרבה דברים, או הרעיונות שלך והשאלות מגיעות מנקודת מבט מאוד מאוד יהודית. זאת אומרת, יש בתורה את המבט החיצוני לסיביליזציה שאתה מדבר עליה, ובמקרה, תוך כדי שדיברת, אז הוצאתי כאן את הגיליון הראשון של השילוח, ויש פה מאמר של יורם חזוני, שגם הייתה לי זכות לארח אותו, ואני אקריא רק את הפסקה הראשונה ממנו, שהיא בדיוק מדברת על מה שאתה מדבר. הביטחון הכלכלי של הסיביליזציות הגדולות מוצג במקרא כבית עבדים משפיל, שבני ישראל נקלעו אליו אחרי שנתקנאו בתרבות החקלאית. בשורה ארוכה של סיפורים מעצים בפנינו המקרא את דמותו של רועה הצאן, זה שאינו מוסר את חירותו לשליטים ואפילו לא לאלוהים, ומניח אותו כתשתית של מוסר התורה, שיעמוד בתוקפו גם מי שייכנס העם לארצו ויבסס בה התיישבות של קבע. האמת היא? הנה, מה קרה שם בסוף? לא, הנה הוא גם עשה את זהו, תראה. היה שם מהלך מעניין בסוף איתו. תראה. הלכתי איתו עד זה, נכון. מעניין. אני מסכים איתך. כל גדולי האומה הם רועי צאן. שאול, שמואל, דוד, האבות, אברהם, יצחק, יעקב, משה רבנו, כולם רועי צאן. כולם... אני רק אגיד שאני לא שמתי את הרועי צאן, זה אתה שמת, כי כשאתה אומר אברהם לצורך העניין, אני יותר... לא אמרת רועי צאן? לא. רועי צאן מסתכלים מבחוץ על המדינה, אנחנו רועי צאן, אנחנו... אמרת, נראה לי, אפשר לבדוק, יש לזה מוקלט. לא, הקטע שהדיוק רק שאני עושה, אתה תמשיך לגמרי עם הקו, אני רק רוצה לסייג שאתה הלכת לרועה צאן המסתכל על הציביליזציה, אני אמרתי יהודי או צדיק, אתה מבין, אדם מחובר למוסר האלוקי, הוא אדם חכם מהציביליזציה, זה לא אומר... הוא לא חלק מהמערכת המדינית פוליטית? הוא לא מפעיל כוח? בטח שלא זה, אבל גם הלך לך של אברהם זה תמיד הארץ המובטחת אולי, רעיונית, מטאפורית, היא לא הארץ שנולדת בה. לך מבית אביך. לחלוטין. אתה מבין? תמיד הגאולה נמצאת במקום אחר. לא רק רעיונית, אתה עשית את זה לצורך העניין חזרה בתשובה ועברת לירושלים מתל אביב, אבל אולי ברמת השפה, הכל. אני נולדתי במקום שהוא לא הארץ המובטחת. זה מין הבטחה כזאת, אתה בתור מקים פודקאסט, אני בטוח שחווית את זה. הלכת אחרי רעיון, שנתגלה אליך בלילה, במקלחת או משהו, והתחלת ללכת אליו וקיבלת את ההבטחות האלוקיות שזה מתקיימות שם. זאת אומרת, באמת התחלת לקבל מעמד וסגסוג בעקבות ההליכה אל הלא נודע הזה. וחיים. וחיים, כי... זה הדיוק בין רועה צאן לבין... זהו, חיים לא במובן של פרנסה, אלא חיים במובן של להציל חיים של אנשים, כי בסוף בזכות הרעיונות עם רפאל בן לוי ובריק ואנסבכר, לפני 7 לאוקטובר, אמרו לי אנשים, מג"דים, מ"פים, התקשרו, אמרו לי אחר כך, הימ"ח היה יותר מסודר בעקבות הפרק עם בריק. הוצאתי נשק אישי בעקבות מה שדיברת על נשק אישי. זאת אומרת, והשתמשתי בו בסדרות, באופקים, ב7 לאוקטובר. טוב, לא, זה קצת מצמרר. סליחה. מקווה שגם לקהל. לא, לי צמרמורת כואבת. זה הבעיה, כן. מעניין. כן, זה כזה, זה מהקצות האצבעות עד הקרקפת, וגם בידיים זה כזה, מן הגוף כזה חווה התכווצות. אולי זה לא צמרמורת. אולי זה משהו להקשיב לו. אולי, לא, אני מקשיב. עולם היוגה היה אומר לך שזה משהו להקשיב לו. משהו ללכת איתו. לא, אז אני הולך איתו. אנרגיה שרוצה להתפרק. אני לחלוטין הולך איתו, יומם ולילה עם המשימה שלי. זה כאב טוב. לא, לחלוטין, אני מאוד אוהב להתרגש. עכשיו, בוא נלך רגע לשורה האחרונה של חזוני, שבו הוא מדבר על ההקמה של ארץ. זאת אומרת, מאוד קל לעשות אידיאליזציה של אין לי ארץ, ולכן אני מקדש את זה. הנה איזה יופי שהיהודי הוא מחוץ לפוליטיקה. היהודי הוא מחוץ לכל העסקנות והגועל נפש והדילים המלוכלכים, והוא לא מפעיל כוח. הנה, שום גנרל יהודי, טוב, היו כמה, שום גנרל יהודי
במשך 2000 שנה לא הרג אף אחד, לא צדיק ולא רשע. אנחנו פשוט הרגו אותנו. אבל אוקיי, אם מישהו רוצה להרוג אותנו, זה לא אשמתנו, זה אשמתם, זה אנשים רעים. אני יכול לעלות לשמיים ולהיות שמח בזה שאני לא עשיתי שום דבר רע בעולם הזה. אני לא פגעתי באף אחד. וגם האנשים שאתה צריך באמת להקפיד על מוסריות מולם, זה בעצם יהודים. בעצם יש אמירות כאלה ואחרות בגמרא שמותר לגנוב מגוי, מותר לשקר לגוי, ואז התשובות הן, כאילו, למה בסוף יהודים לא משקרים גם לגויים? כי אם אתה תגיד לשון הרע על גוי, או תגנוב מגוי, אתה תתרגל, לא, בדיוק. זה מדרון חלקלק. אתה עלול לעשות את זה גם ליהודים. זאת אומרת, המציאות הייתה הרבה יותר קלה בגלות באיזשהו מובן. זה מה שאתה אומר, הבנתי. ואני אומר, תראה, אפשר להתאהב בזה. רגע, אבל בוא תהיה יותר קונקרטי למה ששאלתי. אני מבין, לקחת פשוט רק דבר אחד. אבל תראה, אם אני קורא את התורה רגע קריאה יחפה, בלי פרשנים, בלי אף אחד, שוב, כמו שחילונים אוהבים וכמו שאני עשיתי פעם, כשאמרתי, רגע, יש פה איזה עולם יהודי שאני לא מספיק מכיר, אני רוצה להכיר אותו. לקחתי תנ"ך, אתה יודע, כמו שתמיד אמרו, מה, קחו תנ"ך, תקראו. לא אמרו לי את זה דתיים, אמרו לי את זה גם המורה לתנ"ך. קחו, תקראו עד הסוף. אמרתי, טוב, נקרא בראשית ברא, עד לעיני בני ישראל, אני לא זוכר איך הספר דברים נגמר. איזה בור. קראתי את הכל, תוך כדי הרמתי טלפון לחברים, אמרתי, תגיד, מה זה הבילם הזה? מה זה מדבר עם האתון? מאיפה המלאך הזה הגיע פתאום? כאילו, היה שם כל מיני דברים מוזרים. לא הבנתי את הסיפורים, את חלקם. אבל אם אתה קורא את הסיפור, שוב, זה מהלך של הרב שרקי שאני מאוד אוהב. אם אתה קורא את התנ"ך מההתחלה ועד, נגיד, סוף ספר מלכים, בשביל לא להסתבך עם כל הנבואות וכל הנביאים כתובים, שזה דברים יותר מסובכים, אבל יש פה סיפור אחד רציף מבראשית עד סוף ספר מלכים. מה הסיפור? כאילו, אתה יכול לספר את זה בשתי דקות? כן. העולם נברא, האנושות התחילה, מלחמות צצו, זה אולי קין והבל, ומפה לשם הגענו לאבדון, למצרים. כן, אלוהים בוחר עם אבל, קודם כל. אלוהים בוחר עם, מקיים ברית נצחית עם אותו עם. אני מסתכל על זה כאנושי, אתה מבין? כאילו, זה הסיפור הרי הציוויליזציוני, אמרנו, המערבי של כולם, אז הבחירה הזאת היא כאילו נראית לי הנרטיב ברור בסיפור, כמו הארי פוטר. ברור שהוא נבחר. אבל הוא גם בוחר עם. אוקיי. אני גוזל מהמסגרת זמן שנתת לי, אז חבל. אז הוא, אני מתכוון לשתי דקות. כן, כן, זה המשחק. הוא בוחר עם, העם הזה מגיע לארץ מלאה באבדון, זה לפני מצרים, הולכת למצרים, משתחררת ממצרים, חוזרת חזרה לארץ ישראל, וחובה שם את כל המלחמות ומה שצריך בשביל לקיים את אותו המדינה שהובטחה לאברהם. זהו, אז רב שרקי כמובן אומר משהו מאוד דומה למה שאתה אומר, אומר, אלוהים בורא עולם, בורא אדם, מתייאש מאדם, עושה מבול, בוחר עם, מוריד אותו למצרים, ואז הוא גם, תמיד שהוא יחזור לארץ הזאת, אז הוא ירגיש זר בה. כי הוא לא נולד, הוא לא מילידי האדמה. כן. הוא כאילו תייר, או לא תייר, הוא יותר כאילו, הוא עולה חדש. לגמרי. ואז, כשאנחנו מגיעים לארץ... רגע, יש פעמיים שמגיעים לארץ, אני מדבר על הפעם אחרי... נכון, על הפעם אחרי, יחד עם יהושע ואחרי שמשה נפטר, אז אנחנו מתיישבים פה בארץ, וכן מקימים ציוויליזציה, אנחנו כן מקימים דינמיקה פוליטית. בספר שופטים, אנחנו מתנסים במשהו שאתה רמזת עליו, אבל לא אמרת את המילה הזו במדויק, לפי דעתי, באין שלטון. איש הישר בעיניו יעשה. בואו ננסה את האנרכיה הזאת, בואו ננסה את הלא פוליטיקה. לא פוליטיקה, אבל כן בארץ. כאילו להיות מין גורם מאוד, מאוד עדין כזה, שנמצא פה, יושב תחת גפנו, תחת עינתו, מנסה לחיות את החיים עצמם, ללא כל האיכסה והדילים, ואז כל 40 שנה קורה משהו. עכשיו, אני חותם על כל 40 שנה רק שיקרה משהו. אני לא רוצה שכל שנה, כל חצי שנה. ליל הטילים האיראני באפריל, וליל הטילים האיראני אולי באוגוסט. אנחנו עכשיו בעשירי, נכון? כן. שמיני, סליחה. ובסוף, אלוהים בונה לו מקום, הוא רוצה שיהיה לו מקום פה, הבית המקדש הזה. זאת אומרת, זה משהו שהוא מאוד יהודי. הוא רוצה את זה. זה כאילו השיא. דוד אומר, למה שאני לא אבנה? אתה אומר, רגע, אני רק אעשה את זה, אתה אומר שאני התייחסתי להתחלה של הסיפור ולא לסוף שלו. כן, יש לו, הסוף שלו, שכחתי מכל הספר. הסוף שלו, או תראה בכלל, כל הכמיהה היהודית לירושלים,
אם באמת אין פוליטיקה, אם אין פוליטיקה קדושה בתורה, או אין ריבונות שכדאי להקים אותה, או שאנחנו מצווים להקים אותה, אז למה אנחנו בשנה הבאה בירושלים הבנייה, למה יש את כל הכמיהה הזאת למשהו שהוא לא רלוונטי, שהוא לא חשוב? אז יפה, אני חושב שאם אנחנו מסתכלים כן על כל הרעיון כמטאפורי משלי, זעקותיהם של אנשי העבר אלינו תלמדו מאיתנו ותתנהגו בהתאם, אולי ירושלים הקדושה והמובטחת, היא הארץ המובטחת הזאת, התמידית, שתמיד נמצאת במקום אחר, וזה תמיד יישאר ככה. וזה טוב שזה ככה. ארץ לעולם לא, של פיטר פן. כן, אבל במובן הכי שימושי ויעיל, לא במובן... אם אני מוריד את זה לקרקע, במונחים של... אוקיי, אני מחזיר אותנו שנייה לחזרה אחורה בדיון. אנחנו עושים פה גם משהו שממש ממש חשוב לי, בחידוד של הרעיון הזה, כי הוא לא... אנחנו לא רק מול מצלמות, אנחנו גם אחד מול השני. לגמרי, לא, זה המצלמות המוסיפות פה פן שעוזר לדייק את המסרים. רצינות, כן. אז אם נחזור לתחילת שיחתנו על סבל ואושר, אז אם אנחנו אומרים שאושר הוא אידיאל לשאוף אליו, אפשר להסכים על זה? לחלוטין. אז אם אושר הוא אידיאל לשאוף אליו, האם אנחנו צריכים להשתמש בסיפורים האלה כמקור עבור אושר? ואז, אם אני מחזיר אותנו עוד לנגיעה, ובמדד הזה של אושר וסבל יש את העניין הזה שוב שנגענו בו של יוגה וחיבור, אז החיבור להווה ולקיום ולנוכחות בעכשיו, היא משהו שנותן לך הסתכלות הכי אובייקטיבית על אמת. זה המצב תודעתי הכי נטול עצמי ונטול אג'נדות. אתה איתי? אני חושב שיש דרגות בזה, זאת אומרת, יוגי כזה, שבאמת, אתה יודע, נפשו טהורה לחלוטין יכול להיות, שוב, על פי מדדים שלך. כן. יכול להיות שהוא יותר קרוב לאמת. לגמרי. כי יש לו מצב תודעתי, פי 1000 יותר מוזכח. לא ידע, לא אמת של ידע, היא אמת של חוסר ידע. יש סדגור. יש לו ראייה ברורה. היוגי המוחלט בעיניי המודרני הוא סדגור, בן אדם מדהים, כדאי לך להכיר. יש לו פודקאסט. יש לו מלא, הוא מתארח אצל כולם, הוא כזה עבר אצל כולם, והוא הוא מראה איך, הוא פשוט, אני מנסה כל הזמן להבין מי הבן אדם שהכי רואה נכון את המציאות, והוא פשוט צוחק על כולם כל הזמן. ואני חושב שהוא מתאר בעצם מצב שבו כשאתה מבין שאתה זה אחד עם, בטח עם בני אדם אחרים, אבל עם הצמחים בעולם ועם החיות בעולם והכל, פגיעה וגרימת סבל לכל דבר חי היא פגיעה גם בעצמך. זה משהו שמכאיב לך בעצמך. וזה מצב תודעתי שמחובר לאמת. הוא כל הזמן אומר, אנחנו משקרים לעצמנו שאנחנו יודעים הרבה, אנחנו לא יודעים בפועל כלום. אנחנו יודעים מהו אטום לצורך העניין, 99% ממנו ריק. אנחנו לא יודעים מה זה, המדע לא יודע להסביר. 99% מהיקום ריק. אנחנו לא יודעים להסביר את זה. אנחנו לא יודעים בפועל כלום כמו שאנחנו מתיימרים לדעת. וגם לגבי התנ"ך. כמו שאמרת, יש כל כך הרבה פנים, ותראה כמה אנחנו יכולים להיכנס לעומק בסיפור אחד. אנחנו בעצם, יש כל כך הרבה שאנחנו לא יודעים, וככל שאתה מתחבר ללא יודע, כל מה שאתה חושב שאתה יודע בחיים שלך, הוא בעצם החלטות שקיבלת, ובעצם הרגת חלק מהחיות שמבעבעת בך. ברגע שהחלטת שמשהו כמו שאתה יודע שהוא. אוקיי? אני יודע האסלאם הוא ככה וככה, זה נכון, אבל הרגת קצת את החיות שמבעבעת בך, כי היא קורית בלא נודע, בלא ידוע, וכל מה שאתה בעצם חושב שאתה יודע ואתה לא. ואני חושב שככל שאתה יותר מחובר לאני לא יודע, ככה אתה יותר קרוב לאמת. אוקיי? והמהלך הזה עשיתי אותו בשביל ששנייה נגיד, האם יכול להיות שהנצחיות הלא ידועה והארץ המובטחת הזאת, שתמיד נהיה עבר לאופק, שמישה לנו כמתכון עבור אושר לכל העמים. כביכול, לנו ולכל העמים. עכשיו הבנתי אותך. אתה מבין? הקוד קודד והתגלה על ידי היהדות, במובן רעיוני. בואו נפיץ את זה כאור לגויים, ונגרום לפחות ידוע
אתה מבין? מה גורם רגע, תן לשקף אותך, כי אני חושב שיש פה משהו עדין, ואני לא בטוח שתוך כדי שטיפת כלים וריצה אפשר להבין אותו. לגמרי. זה התפקיד, זה כן תפקיד של מראיין לפי דעתי. אז, אתה בעצם לא אומר שאנחנו צריכים לשאוף לא להיות ריבוניים, או בארצנו, או באוגנדה, או בשום מקום אחר, אבל שהדבר שהיהודים יכולים אולי לתת לכל העולם, כאילו מן האמת השורשית והכי יקרה שלנו, זה שאפשר להגיע לאושר גם בלי מדינה, בגלות, אני חושב שאפילו זה ולא הכרח. מערכת פוליטית. אני חושב שאפילו זה הכרח. אתה אמרת משהו על האנרכיה, ניסיון לאנרכיה פה שקרה בתנ"ך. אני לא מדבר על זה. תיתן להם לעשות מדינות, כל מי שרוצה, כל השוודים והאמריקאים והסומלים, מי שרוצה מדינה מוזמן לעשות אותה. אנחנו ראינו את זה קם ונופל כל כך הרבה זמן, אנחנו יכולים להיות חכמים מזה. ולא להיאחז ברעיונות ארציים כל כך. אין משהו מאוד ארצי ברמה היודע טועה בהכרח, כי אתה לא יודע הרי כלום. אז אין משהו נורא ארצי בהיאחזות שלנו פה בקרקע. ארצי במובן הכי, אני מתכוון, לא רוחני, הכי... גרוע? הכי... רע? לא בהכרח, זה, אתה יודע, זה... תפל? תפל אולי, לא עיקר, כן. כאילו זה שיש לי פה עכשיו 4 אמות, או כאילו שיש לי בית, אז זה משהו שהוא... שוב, אני צריך בית, לאו דווקא מאבן, אבל לאו דווקא המזוודות זה. ארוזות, זה היהדות כל כך הרבה שנים. נכון. מגיעים, קמים עלינו לכלותנו, אני יודע למצוא את עצמי במקום משגשג אחר. תמיד יש ארץ מובטחת. היא חלק מהקיום. כלומר, הארץ המובטחת, אסור לה שתתגשם. כן, כן. אסור לה שתתגשם. ברגע שהיא מתגשמת, הפכנו לעריצות. תראה, תסתכל סביבך רגע. אתה לא רואה עוולה, לא בא לך להרוג מצרי? אני אומר, תראה, אחת הבעיות, אני חושב אבל אני גם מחפש ממך תשובות קונקרטיות, ברשותך. אתה תקבל. לא, אני שום בעיה לתת תשובות קונקרטיות. לא, כי אני לא, מכל השיחה שלנו עד עכשיו, שאני לא יודע כבר כמה זמן היא רצה, שעה בינתיים. אצלי זה כזה אינדיקציה לפודקאסטור, שאני מאבד תחושת זמן. וזה קורה. אז אני לא קיבלתי, אני לא יודע להגיד מה עמדתך בנוגע למדינה הזאת בכלל. אני בכלל לא מצליח. אז אני אחזור שוב אולי על משהו בתשובה הקודמת, שאני חושב שהוא הלב. אני חושב שאפשר לקרוא את התורה באופן אליגורי, אבל גם אסור לשכוח שיש תורה. יש מילים שם. אם זה, בוא נניח, אני הולך לשיטתך, זעקה של הדורות, אומרים לנו, חבר'ה, אלה החיים הטובים. המלחמה בעריצות, דרך אגב זה היה אמור להיות הסמל של ארצות הברית. בדיוק. בנג'מין פרנקלין עיצב, המלחמה בעריצות היא האושר או משהו, אני מדייק? כן, לא. אני לא זוכר, המלחמה בעריצות... בוא רק אפילו ברמה הכי זה, הם היו לחלוטין אנשים שברחו מעריצויות. נכון. זה הסיפור. לחלוטין, במייפלאואר וזה, אבל... אני לא נוצרי, אני משתדל לקרוא את התורה גם באופן אליגורי, אבל גם באופן ארצי. אני חייב פה אבל שאלה. התורה מדברת אלפי פעמים על, לא ירושלים שבלב כמו בשיר של אברהם פריד, אלא על ירושלים ממשית, שיש בה גנבות, אונס, לכלוך, ביוב תקוע. אבל עשית פה משהו שאני לא מצליח להבין איך אתה עושה אותו. אז אחד, דבר ראשון, האם אתה מאמין האם זה התנ"ך נכתב על ידי משהו לא אנושי? התנ"ך ודאי נכתב על ידי אנשים שקיבלו או השראה, שנייה, או השראה של כאילו הם מין הבינו את זה, בסדר? הבינו את זה, זה כאילו הדרגה הכי גבוהה של הכרה נגיד, או שהם הבינו את זה, או שאלוהים דיבר אליהם כאילו כלשון בני אדם. עכשיו יש פה הבדל בין משה לשאר הנביאים. אני רוצה להשאיר אותך בכוונה נורא. אני מאמין, כן, אני מאמין שהתורה היא דבר אלוהים. עכשיו, השאלה היא מה היא דבר אלוהים. אני חושב שדבר אלוהים הוא דבר אלוהים. זאת אומרת, בסוף בא מהשם. רגע, יש ספרים כמו הארי פוטר, נכון. או כל אלה שיש בהם אמת. יש בהם הרבה אמת, אבל הם נתונים לביקורת תמידית, כי הם נכתבו על ידי בני אדם. אתה אומר לי שהתורה, התנ"ך, או כל אחד מהם, הוא לא נתון לביקורת, הוא נכתב לא על ידי בני אדם. הוא הוקטור למה זה טוב. לא העושר הוא טוב, אלא הוא... בוא ננסה בכוונה לפשט את זה הכי פשוט. התורה שווה... לא אנושי. שווה מה טוב. בסדר. מה זה מה טוב? מה שאלוהים אמר. פה יש לי בעיה כי קוראן ו-The New Testament
והתנ"ך טוענים את אותה טענה. טוב, מי בקודם? בסדר, אבל מי העתיק? פה אבל בוא נריב. אתה מבין? בוא נלחם לנצח על חרבנו. כן. סבבה? פה יש בעיה. שנייה, אתה אומר, ברגע שזה יש מלחמת דת, אז יש פה מלחמת דת, או איזה באסה. בדיוק, אני אלך למקום אחר, לצורך העניין. זה אולי הקוד הגלותי, היהודי, ההבנה הנצחית. פה הם החליטו להיות מטומטמים ולריב על אדמה. תודה רבה, אני אלך ללמוד תורה. אני אלך לשגשג במקום אחר. אז רגע, שנייה, אבל שוב הסתבכנו. אז אתה אומר לי שכמו שהאסלאמיסטים טוענים על הקוראן, התנ"ך הוא לא אנושי, וזה בסדר, אתה יודע, אתה חולק את זה עם כל כך הרבה אנשים. לאנשים יש זכות להשתגע. לא, פה זה עוד לא השיגוע, פה השיגוע מתחיל שאתה אומר, זה אלוקי, ואני הבנתי את זה נכון. זה הבעיה הכי גדולה. אתה הצניעות של... לא, יש לי, אני ממש משתדל שתהיה צניעות. אני אומר... אני חושב שיש לך, אני טענתי את זה כי יש לך. אני דווקא טענתי נגד רבנים מסוימים שאומרים, יש לי הבנה על כל פסוק בדיוק מה הוא אומר, כולל איך הוא אומר לי אישית להתנהג בתוך המציאות הסופר מורכבת שמלאה בחוסר ודאות, באופן של ודאות מוחלטת. אני לא שם. היום הסתובבתי בירושלים, אני מניח שפגשתי המון אנשים שככה מאמינים. אוקיי? חושב שהם לפחות מאמינים שהרב שלהם יודע בדיוק. הרב יודע. הם לא יודעים. בדיוק. זה גם מה שגורם, היה לי אצלי פרק שעוד לא שודר והוא ישודר בקרוב עם בכיר בשב"כ לשעבר, ראש צוות חקירות, שחקר בעצמו את ברגותי ואנשים מטורפים, והוא סיפר לי סיפור על אחד שהוא ראיין, שהוא עשה לו חקירה, שלחץ על הכפתור להתפוצץ ולא עבד לו. והוא דיבר איתו. ושאלתי אותו מה הוא למד מזה, ואחרי זה דרכו הוא הגיע לבן אדם ששלח אותו להתפוצץ. והוא למד על זה דברים מדהימים, אבל בעיקר האמונה שהכתוב הוא מוחלט ואני הבנתי אותו לגמרי, זה הבעיה העיקרית. או אני או מי ששלח אותי הבין לגמרי שזה מה שכתוב ואני מאמין בזה בלב שלם. בעיה, אוקיי? אז כל עוד אנחנו שמים את הצניעות, אני יכול לדון איתך בכלל. שאתה אומר, אמנם זה אלוקי, אבל אני לא יכול להתיימר להגיד שאני יודע מה זה אומר לגמרי, אני אלמד כנראה לנצח, אני וכל 4,000 הדורות שאחריי. בדיוק, זה ירושלים, או הארץ המובטחת, שהיא לעולם מובטחת. יפה. אבל היא לא מתממשת. יפה. זה לימוד, נקרא לזה, כאילו... אז... גם אותך אני לעולם לא אבין. מהשיחה הזאת אני אומר, האם אני אגיד שאני מכיר את דניאל דוז'י? כן, בלשון בני אדם אני אגיד, אבל אני מכיר יותר, וואו, ומסקרן אותי, וכיף לדבר איתו. זה סקאלה. אבל זה כן, אני לעולם לא אכיר. נכון. עד הסוף. בדיוק? בדיוק, אוקיי. אז בפשטות אמרנו, הטקסט התנ"כי הוא אלוקי, הוא לא אנושי. פה זה משהו אחד, מפה ללכת גם לאדמה הזאת הובטחה לי על ידי אלוהים, ואני אמות, ואני ארוג אנשים בשביל לקיים את ההבטחה הזאת. שני דברים מאוד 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 חזקים. שאני לא יודע אם אפשר לשבת לידם לשיחה על קפה. זה לא משאיר הרבה מרחב אולי אני טועה. אנשים מסביבנו, אתה יודע, אתה חי פה קרוב, אני הייתי בשוק מהחומה. ראיתי את הגדר. מהאין חומה. מהאין חומה, ברור. בינך לבין 150 מטר? כן, גם שמעתי שיש פה ברחוב, בשכונה, המון מפגשים עם... מפגשים, ואף פעם לא היה פיגוע בכל השכונה. לא פיגוע, אבל פריצות, גנבות כאלה. לא... אוקיי. טעיתי אולי. יותר במובן הזה של כזה... יש פה... בוא נגיד, רב תרבותיות לא עובד באמת כזה טוב. כן, אוקיי. זאת אומרת, יש אנשים ש... בוא נגיד, אפילו אשכנזים וספרדים, אז אשכנזים קוראים, ספרדים באים מתחבקים, זה, עושים הרבה רעש. לא, אני גר ביפו עם ערבים מסביבי. לא, אני חצי מרוקאי, ואני מאוד אוהב את החינגות וזה, אבל זה לא מתאים אם יש משפחה שרוצה לאכול בנימוס ובשקט וכזה לדבר מתחת לשפם, ומשפחה אחרת שרוצה לעשות חינגה ויום הולדת וכפיים. זה לא עובד טוב ביחד. או שכולם עושים כפיים, או שכולם אוכלים בשקט ושומעים רק את הצלילים של הסכו"ם מרוב ששקט. אז כך גם בעיר. אז בוא בשתי... רגע, אתה אמרת שקשה לך לשתות קפה עם מישהו? לא עם מישהו. עם הרעיון עצמו. לא באמת. קשה לך לבוא ובכלל להגיד, רגע, איפה פה המרווח, נקרא לזה, לפשרה, לשיח,
לחקר אמת. גם לחיות צד לצד. כן. אז אני חושב שפשוט אם מכירים את היהדות בצורה לא קריקטורית, אז... אני לא באתי עם גישה כזאת. ממש. לא, אני אומר פשוט... אז זה היה נשמע קפלניסטי. לא, אני לא אומר את זה לך. אז בוא, תגיד לי עליך. אני מדבר את עצמי. תגיד לי עליך, אבל... אתה צודק. אני לא הבנתי מה אתה מאמין לגבי זה רגע. אני מאמין לגבי זה שזה דבר הבא. בוא רגע נגיד את החזון היהודי לארץ ישראל. ארץ ישראל היא מנהר פרת עד... לא, פרת עד החידקל זה עיראק. זה כאילו שתי נהרות שביניהם יש את הסהר הפורה. מעניין. מפרת, שזה נהר הדרומים ביניהם, עד לנילוס. עכשיו, לא לנילוס קהיר. עד ליובל האחרון של הנילוס שמגיע קרוב לתעלת סואץ. אף אחד לא אמר את כל סיני, לא. החוף מסביב אל-עריש, לא אל-עריש, סליחה, פורט סעיד שם, תעלת סואץ, עד צפון סוריה כזה. שוב, לא לתוך המדבר העמוק, אלא מין רצועה. אני לא אומר שזה לא יותר גדול מהיום. כן, זה ענק, זה יותר גדול מהיום. אתה מאמין בזה? שנייה, אני מאמין שזה שלנו, וששום מקום אחר בעולם הוא לא שלנו. זאת אומרת, אין לי שום זכאות לדרוש חלק מצרפת, חלק מאנגליה. כציוני. כריבונות יהודית. רגע, יש לי פה כל כך סבך סבוך של לא, אבל בוא, בעיה. אז תן לי רגע, אני אומר ככה, אלוהים ברא את כל העולם. מתוך כל העולם הוא אמר, תקשיבו, אני לא רוצה שתשליטו את היהדות על כל העולם, אני מקציב לכם פה כמה עשרות אלפי קילומטרים או מאות קילומטרים רבועים. זה המקום שבו אני רוצה שאתם תשלטו. מה אתם צריכים לעשות במקום הזה? אתם לא צריכים להרוג אף אחד, חוץ מאשר 7 עממים שאותם הרגנו, וחלק ברחו גם, וזהו, אנחנו לא ממשיכים לרדוף אחריהם עמלק. מסעות לצד עמלק, מסעות לצד נאצים. לא. אנחנו סיימנו עם 7 עממים, אין יותר אף אדם בעולם שהיהדות אמורה להרוג, בין אם הוא מתגייר, בין אם הוא לא מתגייר. היהדות היא לא דת אלימה, היא לא רוצה להרוג אף אחד. באמת, אף אחד. עכשיו, בתוך הגבולות האלה של הארץ המובטחת, השם אומר לנו, אסור שתהיה עבודה זרה. עבודה זרה זה בעצם להשתחוות לפסלים. באסלאם אין עבודה זרה בכלל, 0, וכמו שהראיתי לך בסלון שלי, כנסייה זה כן מקום של עבודה זרה. בארץ ישראל בעיקרון, אסור להיות כנסיות. או לפחות לא כנסיות עם פסלים. בא לי רק שתבין איפה יש פה בינינו בעיה. שנייה, יש פה הרבה קלאשים. אני רק בא רק בינינו בדיון. אוקיי. אז בינינו בדיון אני אשמח לעצור. זהו, מה שאמרתי עם הקפה. של לשבת לדון על זה. אז אין הרבה מרחב לדיון, כשאתה מכיל סמכות על ההבטחה האלוקית הזאת. לא אומר שאתה טועה, אני אומר רק בפער בינינו. מה זה אומר מטיל סמכות? שנייה. זה שאלוהים אמר את זה, אני חושב, גם נוצרים מסכימים. מה הם אומרים, נגיד, על ההבטחה האלוקית הזאת? אומרים, תקשיבו, אבל חטאתם והוגלתם מארצכם, וזהו, נגמרה ההבטחה האלוהית. אני לא מציג טענה נוצרית, אני מציג טענה חילונית תאיסטית כאפילו. שנייה, אבל אני מאמין בזה, אז בוא נראה רגע, אם בתוך מה שאני מאמין, כי אני באמצע להסביר, יש מקום... אני מתנצל שאני קוטע, זה לא... לא, יש מקום למשהו שמאפשר שלום, באמת לכל יושבי הארץ. לגמרי. אני חושב שכן. אני רק רוצה שנבין, יש לנו פה בעיה מוסרית, שאנחנו נתקלים בה ב7/10, משם התחלנו את השיחה. יש לנו פה בעיה שבגללה זהבה גלאון לא יכולה לבוא לשבת איתי בפודקאסט, אוקיי? מפחדת. לא, היא פשוט המגדר קלפים שלה יקרוס. זה למה UCN אצלי זה 800,000 צפיות, ויש לנו עוד 200 כמעט באודיו. זאת אומרת, 1,000,000 האזנות, פחות או יותר. שזה בערך, כמו שרועי יוזביץ' אמר לך, זה כל האנשים שיכלו, ברמה אינטלקטואלית. הוא לא אמר את זה לי, הוא אמר את זה לא. זה לא? בפרק שלהם ביחד. כן, נכון. מעניין. זה היה פרק מעולה. כן, אחלה של זה, ורועי יוזביץ' גם אמר לי הרבה עליך, שתדע. הוא גאון. אז אני שאוט-אוט לרועי יוזביץ', אבל הבנת מה אני אומר? לא. אז יש... האם הבנת מה אני אומר שאמרתי סמכות אלוקית, שאנחנו צריכים, אתה צריך להבין שאנחנו לא מסכימים עליה. ברור שאני לא אשכנע אותך, באמצעות להגיד לך, זה קדוש, את זה אלוהים כתב. אין פה לשכנע, נכון. אם כן אתה רוצה. זה לא עוזר. לך, לא להשתכנע, גם להגיד, וואלה, שווה לקרוא. כאילו, כלום, אתה צריך טיעונים אחרים. אתה צריך טיעונים... רגע, אתה מחזיר אותי בתשובה כרגע? לא. אוקיי. לא.
האמת החזרתי זה מישהו, אבל לא... לא, אנחנו לא רוצים הוא לצאת הודה לי מהשיחה. אתמול, אמר לי תודה, בזכותך זה, אמרתי, בסדר, אני לא... מדהים. עוד גרוע מאוד. אני אומר, אנחנו בבעיה מוסרית. זה למה יש ליוסיאן אצלי כל כך הרבה צפיות, אוקיי? כי מה הבעיה המוסרית? הבעיה היא שיש כשל לוגי בחילוני ליברל שמתיישב בארץ ישראל. זה לא מסתדר. אני בא להגיד, היום אחרי שהחכמתי קצת גם, שיש גם בעיה מוסרית אצל הצד השני, שהוא לא המבקר של החילוני ליברל, שבשם היהדות מקים פה את מצרים. אז בואו נבחן אפשרויות מוסריות. הרי איך כל קורס בתורת המוסר, בפילוסופיה של המוסר, אומרים מה עדיף. שהרכבת תבוא, תמשיך בדרכה ותהרוג 5 אנשים, או שדניאל יסיט את הקרונית ונהרוג בן אדם אחד, חולה מסכן שגם ככה יש לו 2 לחיות. נניח. יש את ה... נכון? ברור, כן. עכשיו, אם אנחנו בבעיה מוסרית, הרי כל המוסר הוא עניין של טרייד-אוף. זה לא רק טוב או רע. בדיוק. הרי ברור שאני לא רוצה להרוג אותך, אבל אולי ברור ש... לא יודע, אם מישהו בא ומאיים עליי שאם אני לא אהרוג אותך או יהרוג אותי, אז אפשר להבין אותי. אני רק חושב שאתה יכול, אנחנו נמצאים בנקודה בשיחה, שבה אני יכול לראות האם אתה יכול להסכים שיש בעיה מוסרית בקיום שלנו פה. אז אני רוצה להסתכל על זה כטרייד-אוף. אבל בוא נשאיר את זה רק פשוט, אני איתך, אני רק רוצה... אני לא רוצה להתבלגן גם. זה לא עניין של התבלגנות, אני קצת לא מצליח להבין ממך את תראה, אני יכול לשאול אותך שאלות חזרה, ואז אולי זה יבהיר את התמונה. אני לא יודע, אני אנסה להסביר, אולי פעם אחרונה, ואז אני אשאל אותך שאלות. מה האלטרנטיבה? זאת אומרת, נגיד שלא נשב פה ונגיד שנתפזר בעולם, בסדר? נגיד, אוקיי, יש פה מאבק דתי כמו שאתה אומר, לא בשבילנו, לא רוצים להרוג ולא רוצים להרג. חבל על משפחות שכולות וחבל על משפחות שכולות של צד השני, סוכות אבלים. למה? חבל. בוא פשוט נגיד להם, חבר'ה, אנחנו עוזבים פה, תנו לנו איזה כמה חודשים, שנה גג, נמכור פה את הכל, נעשה רילוקיישן לחברות, נעשה מושבות מהגרים כאלה, יורדים בלוס אנג'לס, זה כבר קיים, נצטרף אליהם, אח שלי בלוס אנג'לס, בוואלי. אני בטוח שהוא ימצא לי מיטה. יש יותר יהודים בגלות כרגע. נכון, אני איתך. אני בטוח שנוכל להגר חזרה לרדת מהארץ ולמנוע שפיכות דמים. זה כנראה נכון, זה כנראה אפשרי. זה לא הטענה שלי דרך אגב. לא? לא. אתה אומר... אני רק אומר, בוא נסתכל לבעיה בעיניים. אני לא אמרתי מה הפתרון. אני רק רוצה שנייה, אמרת יש פה בעיה מוסרית. כן. כל החיים זה בעיה מוסרית. כמו שאתה אמרת, זה ימינה עם הרכבת, זה אתה הורג גם ככה. אתה יודע, אני לא פתרתי כלום שהנאצים יקומו עוד שנייה שוב בגלות. בדיוק, יש פה טרייד-אוף, ואופציה אחת זה לחזור לגלות. אופציה שנייה זה להישאר בארץ, להרוג ולהרג. אבל אתה מדבר איתי על פתרון. האם אתה מסכים איתי על הבעיה? האם אני לא רוצה להרוג ולהרג? לא, זה לא האם אני שאלה חושב שזה בעיה מוסרית? האם אני חושב שזה חטא להרוג ולהרג? לא. אז מה? אני מניח שאנחנו מסכימים. פחות או יותר. זה מצווה להרוג אנשים רעים. כן. על זה אנחנו גם נסכים, וגם בארצות הברית כמובן נסכים. אוקיי. הבעיה המוסרית שיש לנו כרגע, שבגללה הפודקאסט שלי מתפוצץ, היא כי אני שואל את השאלות האלה. הבעיה המוסרית היא, יש פה בתוכנו יצרנו משהו שמייצר לא את מה שהתכוונו. למה? למה זה לא מה שהתכוונו? תהיה פה מדינה. רגע, 7/10 זה משהו שרצינו? חלילה וחס. אוקיי. 7/10 מציג לנו את זה שהייתה קונספציה. בוא הכי פשוט. על זה אתה מסכים? הייתה קונספציה, שקט יענה בשקט, נביא להם כסף, הם לא ירצו להרוג אותנו. וגם חוסר מקצועיות צבאית. פשוט. חוסר יכולת. זה בריק. בריק היה אצלי ואמר הדברים שהוא אמר לי, זה מטורף. שמשולבת, זה גם רשלנות וגם רשלנות בידע. זאת אומרת, דברים שאני למדתי בשיעור הראשון בבה"ד 1, לא יושמו בשטח ואני מתפוצץ לי הראש. עזוב את זה, בריק על 8/10 ראיינו אותו באיזשהו מקום, והוא אמר, לא הייתה כוננות עם שחר, על מה תדברים איתי על קצונה. נכון. זה לא היה בהכי סדיר, כאילו. אז ברור... הייתה קונספציה, הייתה חוסר מקצועיות, היו המון סיבות ל7 לאוקטובר. אבל אני חושב שבראשיתה, זה קונספציה, זה רעיון המדינה היהודית שהגינו, שהגענו אליו לפיק שלו ב7/10, שהוביל כל הרפורמה המשפטית והמחאות והיהודים, חרדים, זה פה שם ריבים, משהו התפוצץ לנו בעיניים.
טעינו המון טעויות, כן, משהו בצורה מעניינת. כן. אני מסכים. אוקיי, אז אני בא להציג שיש פה בעיה מוסרית שאנחנו לא מתמודדים איתה. היא הסיבה לחוסר יכולת הצבאית שלנו, שבריק מציג, היא לא רק רשלנות. בפועל, עכשיו יש לך את המלחמה בעזה, ויש שם 7,000 אנשים, צלמים לך את זה בכל העולם, כאילו יש פה 800,000 בכל חזית, כאילו, ובכל צד. זה 7,000 אנשים על איזה 10,000 נוח'בות, כאילו, ואנחנו מחליפים ועושים כזה, כל כמה זמן יש גדוד אחר שמגיע, חוזר. ומה אתה טוען? שאין יכולת לצה"ל כמו שדמיינו. חשבנו שהוא הצבא הכי חזק במזרח התיכון. לא, תראה, עוד שנייה, יש חוסר מקצועיות נורא. אבל למה הוא קורה? מאוד פשוט. החמאס התכונן למפגש הזה במשך עשרות שנים. אולי עשור. כנראה עשור. מ-2006 עד זה, הוא התכונן לזה. הוא למד אותנו, והוא ידע מה גבולות הכוח שלנו, לא במובן של כמה כוח יש לנו, אלא כמה כוח אנחנו יכולים להפעיל מבחינה מוסרית. מוסרית. אבל זה בעיה ליברלית, לא בעיה יהודית. בדיוק. זה לא בעיה ציונית אפילו. שנייה. אם היינו סוגרים רק את הדלק, רק דלק, היינו נותנים להם אוכל מוכן, קחו אוכל מוכן, קחו מים בבקבוקים מינרליים, לא היה מנהרות. מנהרות חייבות אנרגיה כדי לפעול. חייבות אנרגיה. אבל פה זה בעיה הנדסית. אבל אתה עושה פה עוול לחזון הדתי מוסלמי. לא, אני אומר, אפשר היה להכריע את חמאס, אם היינו מונים מהם דלק. רגע, אבל אתה הלכת הכי כאילו לנמלה. בוא נחזור שנייה לגדול. יאללה. אוקיי? כי יש לך פה, אני לא יודע אם אתה על זה, אבל חיזבאללה בצפון זה עוד שנייה פה גבול עם חדרה, כאילו. נכון. הצפון נכבש. נכון, הצפון נכבש על ידי נסראללה, הוא הראש ממשלה שם. בלי חייל אחד שמציב boots on the ground. יפה. מדהים. אז בוא נדבר עד מחרתיים על הדלק בחמאס. זה לא קשור. יש פה מאבק איסלאמי נגדך, ימות העולם, אתה לא תהיה פה. אמת. יופי, אם את זה אנחנו מכילים, אני חושב שזאת הקונספציה הכי גדולה שנשברה בשביל עשירי. לא נתנו לזה מקום. נכון. חשבנו ששקט יענה בשקט. נכון. חלקנו חשבנו את זה, וחלקנו התרענו שהם בדרך להרוג. בדיוק. זה למה היה לך פרק חשוב עם בריק לפני. זה למה יש לו פרק בהידברות עם 800,000 צפיות מלפני, שהוא אומר שיהיה פה טבח. נכון. אבל הוא אומר את זה כי אין לו את היכולת שאתה חושב שיש לך. זה עוד רובד. אבל לפני זה, יש לך צבא קטן וחכם שיצרנו על ידי אהוד ברק וחברה וכל, אתה יודע, כמובן שגנץ אז אין כתוב זה. לא ניכנס לכל הפרשנות הצבאית של זה, למרות שאפשר כי זה מרתק. אבל הגענו למצב שיש לנו צבא קטן וחכם, שתפקידו לשמור את האויב קטן וחכם, אבל הוא לא הבין שהרעיון החמאסי והחיזבאללה, והרעיון החיזבאליסטי, והרעיון האיראני והחזון השיעי, וכמובן שגם הסוני, למרות שסונים עושים איתך כרגע הסכמי אברהם, החזון השיעי לא מאפשר, אין בו מרחב לדיון על האם יש יהודים בארץ ישראל, כן או לא. הם לא יסכימו לזה שיגור פה יהודי אחד, שהוא לא בן חסות זימי, מושפל עד עפר, שהבת שלו היא מרמס ואפשר לאנוס אותה מתי שאתה רוצה. עכשיו נגענו בבעיה שאליה רציתי להוביל אותך. יאללה. זה? נכון. זה הבעיה המוסרית. ודאי יש פה רצון, לא, זה לא בעיה מוסרית. זה בעיה מוסרית שלך. רגע. יש לך את המשפט, איך זה נקרא? ויצר לו השם היהרג. אני לא מכיר אותו. אתה לא מכיר? גרשון הכהן אמר לי אותו בפודקאסט. תפתח את זה. הוא בקיא ממני בתורה. כן? כן, בוודאי. הוא גדל בבית דתי. תרשום ויצר לו השם היהרג. אוקיי. וירא מרדכי כי... יש לך? כן. הנה, גרשון צודק. כן. אז, שנייה, פשוט רציתי ללכת למהדורה של הפרק. זה הטיפשי. הפסוק ח', בסדר. וירא יעקב מאוד, ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן, ואת הבקר, ואת הגמלים לשני מחנות, ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחד, ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם, אולי זה לא זה. אוקיי, אבל זה היה... ויצר לו אז ויצר לו יעקב מאוד, שמא יהרג, ומשהו לא שמא יהרוג. זאת אומרת, פחות מוסרי להרג מלהרוג. אתה מבין? כן. זה הבעיה שאני אומר לך. אתה פה, צאן לטבח, לא מוכן להודות בזה, מקים פה את בית מקדש השלישי, ויהרגו אותך. אנשים מיליונים, מיליארדים. בוא נגיד, לא כולם רדיקליים. יש מיליונים שהחליטו שאתה תמות.
יש לך גבולות איתם. זה לא מוסרי. וירא יעקב שמא יהרג, וייצר לו שמא יהרוג. משהו כזה. חשבתי שקליתי על זה. לא. מה אתה אומר על זה? אני אומר על זה שאנחנו לא צריכים להרוג מיליארדי מוסלמים. אנחנו לא צריכים להכריע את כולם. אנחנו רק צריכים להיות מספיק חזקים כדי שהם ירגישו שזה לא הזמן הנכון להרוג אותנו. זה קונספציה. שנייה. שקט יענה בשקט, אתה אומר. לא, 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 לא. תן להם כסף קטרי. לא. אנחנו נעשה להם מאוד כואב, מאוד רע, אם הם יעשו לנו משהו. זה לא קונספציה. זה גם באסלאם. פה יש בעיה אבל אחרת. שנייה. אין לי בעיה להרוג אנשים רעים. יש לך בעיה פיזית, יכולת. אין לך את הצבא, אבל שאתה אני חושב לא שיש צריך לך. להרוג את כולם. שנייה, אז כרגע אין לי את הצבא שיש לי, אז כרגע אני צריך תקופה של המתנה או בניין כוח לקראת מלחמה, ורקטה תענה בפצצת 10 טון, למרות שאין כזאת. אין כזאת. אני יודע, לא, אני צוחק. 10 פצצות של טון, וזהו. לא, אבל רגע, תראה, מה קורה בצפון? רע מאוד בצפון. למה? כי אנחנו לאורך הרבה שנים הרגלנו את חיזבאללה להאמין שאנחנו לא רוצים להילחם. מה שנכון. רגע. לא, ואז לא, אבל אתה... הם התעצמו. אתה מבין שהחיזבאללה הם לא כל כך חזקים כמו שאתה חושב. מה? איך הגעת למסקנה הזאת? כי אפרופו מוטי ששר שנגענו בו במילה לפני. אפשר, לא חייבים רק להגן עם כיפת ברזל, אפשר גם לתקוף. למה זה לא קורה? אני איתך, למה זה לא קורה? למה זה לא קורה? כי האמריקאים לא רוצים, ואנחנו חייבים את האמריקאים בשביל חימוש. ואנחנו מפחדים או לא עשינו מספיק בשביל ליצור עוד בעלות ברית שיזפקו לנו חימוש אם האמריקאים לא רוצים. ואנחנו אומרים אולי בנובמבר יהיה יותר טוב כי יהיה טראמפ. זה הרבה מילים במקום להגיד לא, לא. אנחנו חלשים מאוד. לא, כי כרגע אנחנו חלשים מאוד. כרגע, אבל גם עם התחמושת שיש לנו ועם האמצעים שיש לנו כרגע, אנחנו יכולים בכיף לכבוש עד ביירות, זה לא אמור להיות... בכיף, אתה יודע, מה זה בכיף? תתאר לי את הבכיף. לא, בכיף אלפי הרוגים. אבל בחיים של אומה אלפי הרוגים, זה דבר, זה מחיר שאתה מוכן לשלם על מנת שהאומה תחיה. איזו אומה עושה את זה עוד? היום. אולי בגלל שהמערב לא עושה את זה כבר, אז הוא לא חי. שנייה, המערב לא מביא ילדים. המערב לא יוצא למלחמות. ולכן רוסיה מתפשטת וכובשת את חצי מאוקראינה. אני מת על מה שקורה פה. אתה רוצה להגיד לי שהטרנסים והדיכאון וזה, זה סכנה כמו חיזבאללה בגדר בחדרה? לא. רמזתי על זה? כן. לא. אוקיי. לא, אני אומר, מי שלא מוכן להגן על עצמו במחיר פציעה או במחיר של חיים שלו, לא יכול לחיות בעולם הזה. אין דבר כזה לצאת מההיסטוריה to get away with it. גם לאמריקה, האסלאם יגיע אלא אם אמריקה תגן על עצמה. גם לאמריקה, הסינים יגיעו עם השלטון הטוטליטרי שלהם, אלא אם כן האמריקאים ידעו להילחם על הערכים שלהם ועל התרבות והמורשת והכל. כל זה, אני לא מבין, איפה שייך היהדות. אנחנו עם. אנחנו גם דת. אנחנו כמו אמריקאים? אנחנו עם. האמריקאים זה לא עם, האמריקאים זה אומה. עם זה עם ואומה זה אותו דבר. אני לא חושב. אנחנו ודנים, אולי כישראלים אנחנו דומים להם, אבל כיהודים אנחנו משהו אחר. אז טוב, אז אולי בזה המחלוקת. אני חושב, לא רק אני למדתי. עזוב, אני כאילו באמת אומר, תקרא תנ"ך. מה אומרים לך בתנ"ך? שאנחנו דת? שאנחנו מין כת ספיריטואלית כזאת? בטח שלא. לא, אנחנו עם בתנ"ך, לא? בטח, מה הקשר בין זה לבין מדינה? כלום. לעם שאין מדינה. כן? חסר לו משהו. אז מה קרה 2000 שנה? חסר לו משהו. לא, חסר משהו ממש מהותי, ממש משהו בקיום שלו אני אגיד את זה אחרת. אין עם בלי מדינה. אין. מה זאת אומרת? אין עם בלי מדינה. עם שאין לו מדינה, הוא מתבולל תוך 3 דורות. איך זה קרה 2000 שנה? תסביר לי את סבתא שלי. אנחנו מקרה ייחודי לאורך ההיסטוריה. אין עוד מקרה כזה. נו, יופי, רגע, אז אל תכין. הכנתי פה... הכינותי מראש. הכנתי פודקאסט על ברל כצנלסון ותשעה באב, והוא אומר פה, במאמר שנקרא מקורות לא אכזב, שהוא כותב בעקבות תשעה באב, בעקבות איזה פולמוס שהיה שם לגבי מחנות הנוער בתשעה באב. מי שרוצה שיקשיב, זה או הפרק הבא או הפרק הקודם לשלך. אני עוד לא יודע מתי זה יפורסם.
אתה יודע מתי זה אפרסון? אז לא, אני משתדל מהר, הקלטתי אותו היום. אז הוא אומר יש לו, טוב, אני נראה לי אגיד את זה מהראש, הוא אומר שבעצם כל עם שהיה בגלות, חוץ מהעם היהודי, נו, אבל זה מה תוך שאני אומר. 2 דורות, התבולל לתוך העם שהוא היה בגלות אצלו. אנחנו עם הנצח. הסכמנו על זה. אבל אנחנו עם הנצח רק אם אנחנו נהיה דתיים. למה? למה? אתה יודע מה אחוז ההתבוללות של ישראלים יורדים בחו"ל? מה זאת אומרת? 95%. מה? לא, רגע, אתה אומר אני אומר, בדודה שלי גרה בסן פרנסיסקו, היא יהודייה לכל דבר. מקסים. היא לא יהודייה? אני מוכן להתערב איתך על איזה כסף שאתה רוצה, כן? נגיד 90% מהנכדים שלה יהיו גויים. מה זה גויים? יהיו גויים. אני גוי? אני חילוני, גמור. אוקיי, מקסים, מה? אתה יהודי, מה? יש לזה הגדרות כאילו מדעיות, אתה יודע. אני מבין, לא מתמטיות. לא גזע. כן. אם היהודייה, נגמר, זהו. הנכדים של בת דודה שלך כן. יהיו גויים ב-90%. למה? כאילו, 90% מהנכדים שלה יהיו 100% גויים. רגע. יש פה כמה... אני אומר, החזון הזה שאתה חושב שאפשר לרדת מהארץ. אני לא אמרתי פתרון, אני מציג בעיה. אוקיי. אתה מבין? אני נוגע לך במשהו שחשוב לי שתסתכל עליו. אני מנסה. אני גם חושב שזה יכול להיות, אם אתה תערוך את זה מספיק נכון, זה יכול להיות ויראלי רצח. אנחנו נחיה ונראה. אני לא עורך את הפודקאסט, אני יודע, לא, פתיח כלשהו, משהו, כמו שאני אעשה, אתה מבין? יש דרך לתפוס אותם. מה קרה פה, שידעו. כי השאלה אם ניתן לזה לקרות או לא. אני מראה שיש לך פה בעיה, בסדר? אתה יכול לא להסתכל אני לא עליי. מבין את הבעיה עדיין. באמת בכנות, בוא ננסה. יאללה, אני אתן לך את... לא, אבל תשאל מה אתה לא מבין, כי אני רוצה שתבין. אם אני לא הייתי ברור. אני חושב, בוא נרגע לדבר על המציאות. אני חושב שברמה המציאותית אפשר להגיע פה לשלום מתוך עוצמה. שלום מתוך עוצמה. זה לא אומר הארץ תשקוט 4,000 שנה. 40 שנה. זה אומר, יניחו לנו, לא יהיה מלחמות מספיק זמן, וכן, חיילים יהרגו. בסדר? שלום מהסוג הזה. חיילים יהרגו, לא יהיו מלחמות גדולות. אוקיי. אם אנחנו נהיה אבל אתה ממשיך להסביר משהו הוא לא קשור למה שאני אומר. אוקיי. כי זה ברור, זה... אם אנחנו נחיה על חרבנו פה, זה הדרך. נחיה על חרבנו פה, זאת הדרך היחידה. זה מה שאני אומר. ברור לי. זאת לא בעיה. מי שלא מסכים עם זה, זאת לא בעיה. זאת בעיה מוסרית. אני לא חושב שזאת בעיה. אז בוא רק נבין למה אני אומר, ואז אתה לא תסכים איתי ואני אשמח. יאללה. אני באמת, אני חותר לאמת, אני לא חותר לשום דבר אחר. מעניין, הלוואי ואני טועה. לא, בוא נגיד, לא פרוטוקול. ההנחה שהקיום של ההבטחה האלוקית, היינו בנקודה הזאת, הסכמת איתי, שמטאפורית הארץ המובטחת היא תמיד לא פה. היא תמיד שאיפה. אני לא מסכים בזה, אבל... אתה לא מסכים בזה? שהיא תמיד לא פה? לא, היא פה. ירושלים, נגמר. אבל מה אם... אוקיי, אז אני אציג את הטיעון יותר במלואו, ואז נחזור לנקודה הזאת. ההכלה הזאת, יש לה, ההכלה של מדינה יהודית במרחב הזה, המזרח תיכוני הזה, המוסלמי הזה, באנו להפריך את השממה, לחלוטין. אופס, זה לא שממה, יש פה אנשים. רוג'ר ווטרס, לא שאני חס וחלילה מצדד בו בשום צורה, הוא אומר משפטים ששווה להקשיב להם רק, שהם, אנשים פה עכשיו יזרקו the baby with the best water, מה שנקרא, לא, הקהל שלי מאוד סבלני. אני שמח הוא ייתן לך. הוא לא, אני אנחנו לא נראה פה ירידה. בריטנשן? כן, לא. אני שמח, אבל יהיה קל לאנשים, הוא השעיר לעזאזל הכי קל. אז בכוונה, אני יודע שהוא מסעיר להזכיר את השם שלו, אבל יש לו שם משפטים כמו א', הקשר בין היהדות לציונות הוא שטות. נורא מקומם, כל האנטישמי. וב' האנושות, אני זועק את זעקת האנושות על מה שאתם עושים. אוקיי? לפלסטינים בעזה. אני כמובן, ברגע שאתה מכיל את האמת של החשיבות של מדינה ליהודים פה, כל זה נזרק. אני שם סימן שאלה על החשיבות של מדינה ליהודים פה. הגיע אליי אמיר חצרוני, ולא הצלחתי ממנו לשמוע מה הוא מציע, כי הוא אומר, אתם עושים עוול בעזה. אני אומר, יופי, אבל מה אתה מציע? אתה אומר שלא צריך מדינה ליהודים?
אני כן אומר שצריך, לא יודע, כאילו, אני לא אנטישמי, אני לא זה, אני כן חושב שנולדתי פה וזה מה יש. אוקיי? אני מציע רק להסתכל שנייה, האם אין... אוקיי, שוב, אני אשאל אותך, בסדר? שתיתן לי תשובות כן ולא. האם הובטחה לנו הארץ על ידי אלוהים? כן. כן. מה אתה עושה? זה לא שאלה שכן ולא, מה אתה עושה? כן, נכון. אני פה מסתבך וזה טוב, אני גם רוצה להצליח לעשות את זה טוב. אז השאלה של הכן ולא ענית לי, הובטחה הארץ הזאת על ידי אלוהים. האם אתה מסכים שהובטחה... אבל זה לא אמור לשנות, וזה לא אמור לשנות שום דבר במדיניות שלנו. היא הובטחה, וזהו. זה לא אמור לשנות, גם אם היא לא הובטחה, זה לא משנה שום דבר באיך אני אפעל במציאות. עזוב, אין כיפה. הנה, שם אותה פה, תיאטרלי, אין כיפה. אני רוצה לפעול, להגן על הילדים שלי, להגן על העם שלי, להגן על כולם, שיהיה פה שלום ושגשוג ואחווה. האם אתה מסכים איתי שהארץ הובטחה גם לעם אחר? בעיני עצמו. ודאי שבעיני עצמו סובייקטיבית. נכון, אמת. הם חושבים ככה. הם חושבים ככה. איך מקיימים את שתי האמיתות האלה ביחד, כשאני מכניס את המשתנים הבאים? אין לך כוח צבאי? אין. הוא פיזית לא קיים. בגלל זה נכבש לצפון. אתה יכול להגיד לי זה כרגע? 67 היה קיים? הבלוף היה יותר ברור, יותר מובהק, ההרתעה הייתה יותר חזקה. לא היה צבא חזק? במונחים של היום לא. במונחים של היום... שמינית פיזית כוח. ברור. אבל... האויב שלך חזק ממך בהרבה מאוד היום. מסכים איתי? לא. לא? לא. שוב, אם יבואו כל צבאות ערב ביום בהיר אחד, וביחד יעשו קרב של ארמיות. זה התוכנית. אבל עזוב את זה שזה התוכנית. בפועל מה קורה בצפון? זה היה גם התוכנית ב-48. רגע, אבל פה אנחנו שנייה... אוקיי. חיזבאללה כבש לך את הצפון. נכון. הוא לא חלש, אני לא מבין איך זה, הוא חזק מאוד. נתנו לו, עשינו אלף לך טעויות, הוא חזק מאוד. נחלנו את האיום שנקרא חיזבאללה, בקרב ראש בראש, חיזבאללה יוכרע. כן. יוכרע. באיזה מחיר? במחיר גבוה. אוקיי. נקודה. זה לא אומר שאתה לא יכול. זה אומר שאתה מעדיף להימנע אולי. שוב, אם אני הייתי מנווט את המדיניות ליום אחד, הייתי אומר להיכנס לעומק לבנון, תוך הרס כל התשתיות בלבנון, כמובן על מנת לאחרי חיזבאללה, לא כי סתם לגרום סבל. 3,000 הרוגים ישראלים, כן. חיילים. כן. ולא, אולי גם לא חיילים, אולי בעורף. אולי אסדות הגז שלנו יפצצו. כן, אולי עזריאלי. אולי עזריאלי. קריאה. אולי. אבל אנחנו נמשיך את הקיום הלאומי שלנו כעם. יפה. 90% מהמדינה איתך. השאר עוזבים. נכון. אני רק שואל, באמת, בתמימות. אני לא פה, אני בטח שלא איש צבא, ואני בטח שלא מבין גדול בתנ"ך. לא, אתה אומר, בהנחה ואין לנו כוח צבאי מספיק בשביל להגן על ישראל, אז אתה צודק. אם אין לנו, ולא יהיה לנו לעולם. שזה מוטי שפר וזה יצחק בריק. אבל עזוב אותם. מוטי שפר, אני לא בטוח שאני רוצה לדבר עליו, כי הקשבתי לפודקאסט שלו אצלך, ואני לא בטוח כמה מהדברים שהוא אומר הם אמת. לא, אני לא בטוח כמה מהדברים שהוא אומר הם אמת, גם אני לא. בדקתי את זה עם אשתי שהיא מהנדסת ברפאל, והיא אמרה לי, תקשיב, מעולם לא שמעתי כל כך... לא, אני לא אגיד, אני לא יודע. לא שמעתי כל דברים לא מוסמכים בבת אחת. מה הטיל האחרון שיוצר והיה טוב בישראל? הטיל של מוטי שפר, פתרון 5. לא. כן, זה מה שהוא אמר. לא, החץ הוא נותן לו. החץ הוא נותן. הוא נותן לו, אבל הוא אומר כי הוא מבוסס. לא, יש שם שיגעון גדלות, הכל בסדר. אבל כולנו קצת חוטאים בזה, וגם, אני רק אומר, אולי הוא... בוא נמשיך לדבר על... לגמרי. אז אתה התחלת להגיד, נניח ויש חוסר יכולת, כמו שאני אומר, ומוטי אומר, ויצחק בריק אומר, נניח ויש חוסר יכולת כזאת. אנחנו לא יכולים פיזית לקיים את החזון הזה. מה אז? אני חושב שבשביעי לעשירי קיבלנו קפה. הימין חוגג על זה, כאילו השמאל קיבל קפה. אבל השמאל אומר, תודה רבה, אני בחול. רגע, אז מה עושים אם אין לנו מספיק כוח צבאי? לא, אז רגע, אז רק, אתה אומר, 90% איתך מהעם, כל מי שמקשיב בטח איתך. אתה אומר, ניכנס שמה, ימותו כמה זה, הכל בסדר. החזון הזה של מדינה לעם היהודי בזה. בוא תסתכל עכשיו רחוק. תהיה חכם טווח ארוך. מה קרה למשה רבנו כשהוא חזר לחבר'ה שלו במצרים לעבדים? הם רצו להמשיך להיות עבדים.
נכון. זה מה שאני אומר. אני לא אומר לך עכשיו, ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תמשיך בשליחות. היא תהיה יפה. מסוכנת, היא תהיה קשה, ותמשיך. אולי פה התפקידים פה מתעתעים, כי אני חושב שהעריצות הנצחית יכולה לקום בכל צורה, ויכולה להיות שלנו. ואולי אני בא ולא מתיימר להיות משה רבנו חס וחלילה, אבל אני אומר, אולי יש פה משהו להקשיב לו, שהוא, חבר'ה, יש פה בעיה מוסרית כזאת, אוקיי? אנחנו פה השתעבדנו לחזון המדיני שהוא לא יהדות. הוא לא מה שאנחנו מאמינים בו, אנחנו במדבר, מה המשפט, אני לא בטוח תדייק לי אותו, מה המשפט שהוא אומר, שלח את עמי, ועבדוני במדבר. ועבדוני במדבר. זאת הייתה הונאה. אוקיי, זאת אבל, הייתה הונאה. לא, אבל מה אפילו הקטע? לא, הוא אמר לפרעה, זה כמו כזה תמיד, הוא אומר, מה, אסור אפילו ללכת לשירותים לדקה? אז המורה אומר לו, דקה? לא. פרעה לא אומר דקה, הוא אומר לו, אין לי שירותים, גם לא 10 שניות. אבל, תן לי דקה, אני רק דקה חוזר. עכשיו, מה תמיד באמת רוצה לעשות? שניהם יודעים. רוצה לברוח. כן. לברוח הביתה, שחק פלייסטיישן. אבל אם אנחנו חוזרים לרעיון המטאפורי של זה, המשל הפסיכולוגי, אולי המדבר, לעבוד אותו במדבר, זה השממה שהיא לא מאוכלסת יש ציוויליזציונית. וקטור למסע הזה במדבר. ארץ ישראל, היינו אמורים להגיע לארץ ישראל תוך 4 חודשים. לפני חטא המרגלים היינו אמורים להגיע לארץ ישראל מיד, לא 40 שנה במדבר של לימוד תורה וחינגות, ועגל וכל הדברים האלה. פה שוב אנחנו נופלים למקור סמכות. שאתה אומר, הסיפור הזה... לא, הסיפור הזה, בוא, נניח, אני רוצה להיות איתך באותו סוג של שיח, ואני זה. אנחנו בשיח מטאפורי. בדיוק. סבבה? שיח מטאפורי. כי רק כך אפשר לדבר. בדיוק. אני צודק, אלוהים איתי. כן. יש. יופי. וחכם אני, אלוהים איתי. דבר על זה עם החמאסניק. כן, כן, אולי. המטאפורה שבסיפור הזה אומרת, שלח את עמי ועבדוני במדבר, ואז סוף סוף כשפרעה מתרצה לשלוח אותם לעבוד במדבר, אז הוא אומר, לא, בזקנינו ובנערינו נלך. בבנינו ובבנותינו נלך. אנחנו לא משאירים אף אחד, אף רכוש במצרים. אנחנו הולכים לעבוד במדבר בלי להשאיר אצלנו זכר. מעניין. רגע, אבל כאילו כמו סוחר ומזכיר. רגע, הסוחר, אתה לוקח את כל הציוד שלך, ואתה גם לוקח את הצ'ק ביטחון, כאילו, לא. אתה יכול ללכת לכל הדברים שלך, אבל את הצ'ק ביטחון אני פודה. הבנתי. לא חשבתי על זה. בשביל זה אני אומר, צריך, גם בשביל לקחת רעיונות מטאפוריים, צריך לקרוא את הטקסט אבל שוב, פה אתה נופל לחלק שבו אתה חשבתי שאתה אומר שהוא לא רלוונטי. המקור הסמכותי הוא לא... מטאפורי, עם ישראל רוצה לצאת ממצרים על מנת להגיע לארץ ישראל ולהקים בה ישות מדינית לא. אמיתית במציאות. רגע. פה עשית קפיצה. למה? זה מה שקורה בספר שמות ויקרא. אבל פה שוב אתה חוזר לסמכות הזאת של התנ"ך. לא שום סמכות. זה חלק הסיפור מספר על יציאה מבית עבדים על מנת להיות עם חופשי בארצנו. יפה, אוקיי? עם חופשי בארצנו. לחלוטין. יפה. בוא תחזור, תעשה לי מזה מטאפורה. מטאפורה של עם חופשי בארצנו? כן. זה לא אומר להיות מדינה שנופלת לערכים מדיניים מאוד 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 מובהקים. אבל רגע, משה סוד נלחם גם במדבר נגד כל מיני עמים. בדיוק. מה? לנצח, ברור. עצם, אני אומר, נגענו בנצח, אנחנו יודעים ראינו את זה. להילחם כדי לראות שזה רע. ראינו את הפיאסקו הזה קורה כל הזמן. אבל... העולם מלא ברוע, העולם מלא בקמים עלינו לכלותנו. אבל התורה לא מתייחסת למלחמה כדבר שהוא הרע המוחלט. יש מלחמה צודקת, יש מלחמה טובה. המלחמה נגד הנאצים, נגיד, סתם בלשון מודרני, היא הייתה מסע צלב, כפי שהגדיר אותו אייזנהאואר בפקודת פלישה שלו בנורמנדי. מסע צלב טוב. אוקיי. מי שחי אותו, מי שנלחם, הוא חי חיים שראוי לחיות אותם. מה רע בזה? איפה הבעיה המוסרית? אני לא אמרתי שיש בעיה מוסרית במלחמה. אוקיי. אמרתי, יש בעיה מוסרית בלהיות כצאן לטבח. אבל אני לא רוצה שהבנים שלי והבנות שלי יהרגו. בדיוק. אתה גזרת עליהם? לא. אני מאמין, יש פה, שנייה. לפי דעתי המחלוקת בינינו היא לא מחלוקת מוסרית. היא מחלוקת על המציאות. השאלה אם במציאות אנחנו יכולים להגן על מדינת ישראל בכוח צבאי. בפני 1.4 מיליארד מוסלמים. התשובה שלי היא כן. אני שואל אבל למה? למה מה? למה לעשות את זה?
אני רואה, זה כאילו, פה הבעיה בינינו היא על אתה נותן סמכות אלוקית, לא, שום סמכות גם אלוקית. לתנ"ך וגם שום למקום סמכות הזה. שום סמכות אלוקית. אני מדבר איתך כתמיר בן 18, חילוני, אתאיסט. דיברתי גם אז. ככה, ממש. בגיל 19 כבר דיברתי. בגיל 19 דיברתי ככה. אחרי שנפגשתי עם פלסטינים וראיתי כמה הם רוצים לרצוח אותנו. כן. עכשיו, בלי כיפה על הראש, בלי דת, בלי אלוהים, בלי כלום. אני נולדתי פה, הילדים שלי נולדו פה, אני רוצה להגן על הארץ שלי, לא בגלל הבטחה אלוהית, בגלל שהיא פשוט שלי כי נולדתי פה, זו מולדתי, ואם מישהו ירצה לגזול ממני את הארץ שלי, אני אלחם בו גם במחיר של סיכון חיי. נקודה. למה זה כל כך קשה? כמו כל עם אחר בעולם, בלי קשר לאלוהים. כל עם אחר בעולם אני לא איתך על זה לגמרי. רוסיה נגד אוקראינה. למה אוקראינים מגנים ולא אומרים, יפה. יאללה, שיש שלטון רוסי? כן. היהודים אבל באוקראינה, זאת עריצות. שכל העולם יהיה תחת שלטון עריצות שמוכן להילחם, וכל השאר לא מוכנים להילחם, ואז הם פשוט נכבשים, וכל העולם יהיה עריצות אחת אדומה, רגע, או פוטינית. עשית משהו מעולה. מה עם היהודים באוקראינה? מה היית אומר להם לעשות? יש. מלא כאלה. להגיד להם, תקשיבו, זה לא הארץ שלכם, זה לא העם שלכם. אם אתם רוצים להילחם בשביל להגן על מה זאת אומרת? אני אוקראיני, שנים, לא, סבתא. תראה, אם מישהו מרגיש אוקראיני, יהודי שמרגיש אוקראיני, תילחם, כן? בטח. למה לא? אם אתה מרגיש אוקראיני, אתה אומר, אני אוקראיני, אז ודאי, תגן על המולדת שלך בפני העריצות. העריצות זה פוטין. אבל אז... אולי תשאל אותי יהודי רוסי. האם אתה יהודי רוסי, אם פוטין אומר לך, לך תתגייס להגנת המולדת, להגנת עם רוסיה. אנחנו נכנסים לדיון הכי מעניין בפילוסופיה שהוא זה דיון מעניין. האם יהודי צריך להילחם עבור עריצות? לא, אבל אני חושב שהוא לא יחשוב את זה. יהודי ברוסיה יחשוב שאוקראינה זה עריצות. אולי. זה הפרופגנדה ברוסיה. תקשיב, יש לנו בעיה בזה שכל אחד קרוב לזה עצמו. כל אחד מאוד אוהב את עצמו. כולנו גם ביקורתים כלפי עצמנו, אבל בסוף אנחנו די אוהבים את עצמנו ודי מאוהבים בנקודת המבט שלנו. זה שיהודי רוסי יחשוב שרוסיה זו המדינה הכי טובה והכי חשובה, והאוקראינים זה עריצות ולהפך, לא לפתור את הבעיה הזאת. שנייה, לא לפתור את הבעיה הזאת. בזה שאנשים הם סובייקטיביים, מסתכלים על הצד שלהם כצד הצודק, כצד הנכון. לא נפתור את הבעיה הזאת. זה לא בעיה. לא לפתור את המציאות הזאת, בסדר? את ה-state of mind הפסיכולוגיה הזה. זה לא ייפטר. אבל זה לא בעיה בעיניי גם. אני לא אגיד זה לא בעיה. כל אחד בטוח שהצד שלו צודק, הצד שלו נכון, והשאר זה הברברים מעבר להרי החושך. אוקיי, כן. זה אמת. זה נכון כנראה לרוב התרבויות תמיד. ואם אתה אומר לא, הצד שמעבר להרי החושך הם בעצם האנשים הטובים, הם הפרא האציל, אתה אירופה ואתה בסכנת התאבדות. כן. אתה פשוט מביא את כל הברברים אליך, ואז הם הורסים לך את ה-city on a hill. לגמרי. אז אם היה יושב פה חרדי, נו. מה הוא היה אומר, אם היית מציג לו, את החייל האוקראיני או החייל הרוסי? הוא היה אומר, צריך מצווה להשתמט משני הצבאות גם יחד. בדיוק. סבבה. אני לא אומר שנייה. אני לא אומר שלא מצווה להשתמש משתי הצבאות גם יחד. אני אומר, אין בעיה. לא, הוא יגיד הם טועים, יהיה נורא קל לנו לראות את זה. בוא נלך שנייה, רק בשביל להפשיט. שנייה, אני גם חושב שהיהודים בשני הצדדים טועים אם הם נלחמים. לפי דעתי הם אם הם נלחמים עבור מדינה שהיא כן, לא... עבור מדינה שהיא לא מדינת ישראל. למה מדינת ישראל שונה? כי זה העם שלהם. מדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי. יש בה גם ערבים, יש בה גם דרוזים. היא מדינתו. רגע. היא המדינה היחידה... זה דוגמה מעולה כי הם לא עושים צבא גם בישראל. זה באמת מוזר. זה לא מוזר? זה באמת מוזר. בעיניי זה לא מוזר. זה בכלל לא מוזר, והם אולי יותר חכמים מכולנו. לא, אני חושב שהם חיים על הכידונים שלנו. אוקיי, יש פה... תראה, עזוב אותך גם מעסקנים חרדים. זהו, לא, יש פה... אחד הרבנים הכי גדולים שחיו פה בארץ הזאת, בירושלים, נקרא הרב אוירבך, וכשהרב אוירבך שאלו אותו, תגיד, זה שווה מבחינת ביטול תורה לנסוע לצפון לקברי צדיקים? אז הוא אמר, אתם טיפשים, יש לכם פה את קברי הצדיקים הכי טובים בהר הרצל. כולם קדושי עליון. מה אתם עושים לרבי עקיבא? מה אתם עושים לכל מיני, לרשב"י? מה? עכשיו אני יש לכם פה את הר הרצל. סוף סוף אפיינתי אותך יותר טוב. יאללה. לא, ברמה של מה האמונה שלך. אתה, אם יורשה לי, ציוני דתי, שמאמין ב... אגב, היה אצלי מישהו שהתארח עכשיו, חביב רטי גור מרתק, ממליץ לך כמובן לארח אותו אם יזדמן לך. קודם אני אבין.
כן, שהוא אומר יש ציונות בלי שם תואר ויש ציונות עם שם תואר. אני הציונות בלי שם תואר. וזה היה לי מרתק לחשוב על זה, כי יש הוא ציונות... פשוט ציוני. הוא ציוני הרצל. ציוני, הארץ של הרצל, אלטנוילנד. טוב, יש גם מדינת יהודים, זה הספר לגמרי, כן. הציונות הדתית זה בן כלאיים, הציונות הקומוניסטית אפילו של בן גוריון אפילו אפשר להגיד שהיא בן כלאיים. הציונות הדרוזית עכשיו. אבל מה התזה שלו? התזה שלו היא, היה לי שם כשל לוגי שלא הצלחתי, אני לא מצליח לרדת לשורש הדבר הזה עם אף אחד שמגיע אליי. יש לך פה, אני לא מצליח להבין בשמה אתה מוכן להרוג ולהיהרג ולא להיות... להרוג בשם מיגור הרע? לא, אני אומר, כשאתה אומר, בשביל הציונות אני אהרוג את כל בשביל מדינה ליהודים. רגע, אז בוא נחזור, היינו בנקודה מעולה עם החרדים. אוקיי? כי מה שעזר לי לאפיין אותך זה איך שאתה מסתכל עליהם. אתה מבין? אתה אומר שהם צריכים להיות יותר... צבא, תקרא. אני לא אמרתי שאני מסכים איתו. לא, סתם אני אומר, זה הגישה שלך. הצבא, מדינת היהודים אמורה להיות מדינה ניטרלית, אין היא זקוקה אלא לצבא קבע, אמנם מצויד בכל אמצעי הלחימה המודרניים, ושמירת הסדר לפי חוץ וכלפי פנים. זאת אומרת, אנחנו... פייגלין. לא. שקט יענה בשקט. אנחנו נהיה צבא חזק. צבא מקצועי אפילו. צבא מקצועי, צבא לא חובה. קטן. קטן. צבא קבע. אין צבא סדיר. צבא קבע, קבע זה ההפך מכאילו סטנדינג ארמי. כן. צבא שכיר. צבא שכיר, קטן, ורק להרתעה. הוא חושב שזה יעבוד. יפה. אתה? אוקיי, אתה בעצם מתאפיין אולי כציוני דתי, החרדים לא מסתדרים לך עם זה בכלל. כי כשהם לא עושים צבא, הם לא... דרך אגב, הם אומרים שמי שהולך לצבא ומי שמגן על המולדת הוא צדיק. הם לא אומרים שהוא רשע. די, ברור לי. אני גם ברור. לא, בוא נעשה את זה רגע מסודר. החרדים הם בעד צה"ל. הם אוהבים את החיילים. ברור. כולנו בעד גם... הם חיים בזכות החיילים האלה. הם לא אומרים, באמת, התורה תגן עלינו בלי שום מאמץ. זה לא מרגיש לך קצת כמו, אתה יודע, ראית את בן שפירו היה בארץ, ועמית סגל עשה לו ראיון? ראית את זה? לא. מרתק, ממליץ לאנשים, תשים להם פה קישור. כי זה באמת שיחה מרתקת, כי הוא שואל אותו שם קטע מאוד מעניין. זה היה פה בירושלים, והוא שואל אותו, מתי אתה עושה עלייה? כן, גם אני שאלתי את בן מתי הוא עושה עלייה. דיברת עם בן? ראיתי את דסטיני. לפני איזה 3 שנים. באמת? איפה, פה? שאלתי אם אתה עושה עלייה, למי הוא יותר נאמן לעם יהודי או לארצות הברית? לא, לא פה, בזום. בזום? כן. מעניין. הייתה שיחה מעניינת. כמובן כל הזמן שאלתי את השאלות הקלאסיות של בין ציונות ליהדות. אותי מאוד מצחיק התגובה שלו, כי הוא אמר אני עושה את עבודתי יותר טוב בחוץ. נכון. אבל רגע. הוא גלותי במובן הזה. מה זה גלותי? תודה רבה, חברים. אתם כאילו... דרך אגב, אם אני מחליט איפה בן גר, אני מחליט שבן גר בפלורידה, ועושה את העבודה שלו הכי טוב שהוא יכול, זה גם יעזור לנו למדינת ישראל. יש גם למדינת ישראל צורך בשליחים בחול. רגע. לא בקהילות שלמות, באנשים... דבר ראשון זה סותר את מה שאתה אמרת בנוגע לא נכון. של ההתבוללות, שיהיה לנכדים שלו. ברור שיש נזקים אבל רגע, עזוב את זה. אני רציתי לשים אור על נקודה אחרת, שזה זה שהוא אומר... אתה מכיר את רועי כפרי במקרה? סטנדאפיסט, קומיקאי ישראלי, מהגאונים הכי גדולים את השיחה הכי טובה אתה תשלח לנו, נשים אותה פה בתחתית. אין כזאת, כי הוא לא מדבר, הוא לא יודע לדבר. לא, את הסטנדאפ הכי טוב, את ההופעה הכי טובה. הפרסומות שהוא עשה למילקי, זה נראה לי אחד הדברים הכי טובים. אז יש לו קטע שזה בעצם שיחה עם חבר טוב שלו, גאון בן ארי, שהם ביחד עשו את כל הקטעים על מילקי, והוא אומר לו, אתה חייב לבוא איתי לפרו לעשות איוואסקה. והוא אומר לו, וואי, זה נשמע ממש טוב, הכי תקרא לי בעולם, תקרא לי לגמרי, אני מת למות ולהיוולד 8 פעמים בלילה, זה נשמע מדהים. והוא כמובן ציני. נשמע לי שבן אומר את אותו דבר, בעצם, לכל מי ששואל אותו, מתי אתה עושה עלייה? לא, בטח, אחי, אני הכי בעד הציונות, זה נשמע מדהים. אני פה אעשה את $100 מיליון בשנה שלי בפלורידה, שזה דרך אגב המספר המדויק. $100 מיליון בשנה הוא עושה עם דיילי ווייר. או שזה הנט וורס שלו, משהו מהשניים. לא משנה. מטורף. מה זה משנה? יש לו $10 מיליון או 100? לא, זה משנה, כי אז בעצם זה לא יכול להתקיים פה. זה לא המדינה הזאת. ברור שזה לא יכול להתקיים פה. השוק פה כזה קטן. בטח, תקראו לי, אני אשמח, זה נשמע מדהים, איזה כיף. וואי, תמותו ולהילחם לנצח וטילים על תל אביב, חלום שלי.
מת לעשות עלייה. זה היהודים עכשיו בחו"ל, הם צוחקים עלינו, כאילו אנחנו מטומטמים כמו אתה לא מבין בכלל, אוקיי? עכשיו, מה אני בא להגיד? החרדים, הם אומרים לך, המתים בצה"ל הם קדושים, אבל הם לא, הם חכמים אולי יותר מכולנו, אולי, והם אומרים, אתה יודע, יבואו לפה איסלאמים, מדינה עם איראן תהיה פה, הם ייתנו לי להמשיך להתפלל. זה מה שאני צריך, אני עובד את אלוהים במדבר, אני עובד את אלוהים במדינה כזאת, אני עובד את אלוהים במדינה כזאת. הם חיים בסרט, הם פשוט לא למדו אסלאם. וואו. הם ישחטו פה בהמוניהם, אם הם יהיו פה לבד. אני לא בטוח. בלי מדינה. לא, תראה, אני לא זוכר בדיוק איזה חוקר, אבל יש הרבה חוקרים של העולם המוסלמי. האמת היא, גם מיכאל בן ארי, בספר שלו, חזון ופגיון. אתה יודע כמה פעמים אומרים לי להביא אותו? את מיכאל, ואני תראה, אתה אדם פתוח, אפשר להביא אותו. הוא ממש מתאר את ההיסטוריה של יהודים בארצות ערב. סתם, אני אתן לך... לא, רגע, אני אתן לך נתון אחד מזעזע. בוורשה לבד, היו לפני השואה יותר יהודים מאשר בכל ארצות ערב, גם יחד. מרוקו, לוב, אלג'יריה, טוניס, עיראק, איראן, כל זה ביחד, בוורשה לבד היה יותר יהודים. למה היה כל כך מעט יהודים בארצות האסלאם? הם לא הביאו הרבה ילדים? להפך, אנחנו יודעים, משפחות מזרחיות, יש להם הרבה ילדים. איפה הילדים האלה? למה ההתרבות הטבעית לא הגדילה את מספרם של יהודי מרוקו למספרם של לפחות יהודי פולין? נכון, הארץ יותר ענייה, אני מבין, יש פחות חקלאות, אי אפשר לתספק את כל האוכלוסייה. אני איתך. היינו אמורים להיות עם כמו הסינים, של מיליארד. איפה היהודים האלה? נשחטו למוות. נשחטו, נאנסו. לא, לגמרי. אני אומר, אתה לא יותר טוב מזה. כשאתה אומר לי זה לא יקרה. אני אומר, לי זה לא יקרה רק אם אנחנו נהיה מקצוענים בהיבט הצבאי, ויהיה לנו כלכלה מספיק חזקה כדי... אתה לא חושב שהם חשבו את זה גם? מי? רגע, מה שאתה אומר עכשיו על החרדים, שהם חיים בסרט. הם ישחטו פה... דבר ראשון, החרדים בתהליכי שינוי מטורפים, מדהימים. כן. החרדים האדוקים ביותר לחלוטין. לא התגייסו בחיים. התגייסו בחיים. אתה באמת מאמין בזה? התגייסו לא בשנה. מה, אתה ראית עכשיו הפגנות לאחרונה בימים? יכול להיות הפגנות אפילו עם דם ואפילו עם מתים. הם התגייסו, אני בקשר קרוב, חצי מהשכונה שלי חרדית, גם חרדים עובדים וגם חרדים לא עובדים. אני מדבר איתם, חבריי הטובים, הם מכירים את הבני דודים שלהם שהם יותר אדוקים, פחות אדוקים. יש מגמה של ישראליזציה של החרדים. זה לא יקרה מחר, זה לא יקרה עוד שנה, אולי זה יקרה עוד עשור, אבל החרדים יתגייסו. רעיונית, אתה אמרת שהם חיים בסרט. זה שהם, הרעיון שלהם, רגע, אם הרעיון שלהם ייחלש עד כדי כך שהם בסוף יגייסו, אני מבין, אבל הרעיון כרגע הוא שזה לא, הציונות היא נחמדה, אבל זה לא זה לא היהדות, זה לא זה לא לשם זה אני יהודי. רגע, בוא אני גם אגיד, אני לא אוהב את המוסד שנקרא מדינת ישראל. אני אוהב את עם ישראל מאוד מאוד מאוד. רגע, זה רגע מכונן מבחינתי בשיחה. המדינה עצמה כגוף זה דבר שהוא באמת, יש לו סכנות שהוא יהפוך להיות רודני. המדינה כגוף בירוקרטי, כגוף עם עוצמה, כגוף של... בדיוק. שנייה, כגוף כמו שובר תיאר אותו, המונופול על הפעלת הכוח וזה. יש שם גם זרות מאוד גדולה. זאת אומרת, יושב הפקיד במשרד הפנים, או יושב הסוהר, והוא לא מסתכל עליך כדניאל. כמובן, זה גם לא התפקיד שלו. התפקיד שלו זה להסתכל עליך כאסיר מספר 1, 2, 7, 4. והוא ייתן לך בדיוק את היחס הזה. יכול להיות שיגיד לך תודה בבקשה, אבל אתה לא בן אדם מבחינתו, וגם מבחינת הפקיד במשרד הפנים, שאומר לך, אין תעודת זהות, לא הזמנת תור, תחזור עם המסמכים המקוריים, כל הקשקושים. עכשיו, אבל שאני או אתה, בגלל שאנחנו כלל מקורבים לצלחת, אם נרים טלפון, אנחנו נקבל את התעודת זהות הזאת מיד. זה מה שיקרה, כי אנחנו בני אדם, כי מכירים אותנו, כי יש לנו מעמד והשפעה, וזה משהו שאני, בגלל שאני יודע שהמדינה היא כזה גוף, כאילו רעיל, וכזה גוף שמועד להשחתה, וגם יש לי פה ספר על השולחן שהבאתי בעקבות אחד הדברים שאמרת, תוך כדי שדיברת, אז החברה הפתוחה ואוהבי הספר מכונן ומדהים בעיניי. מדהים. אני מאוד... שווה לקרוא אותו. שנייה, אז אני אומר, המדינה כמדינה, היא צריכה את המינימום הנדרש, לכן אני ליברל, אני חושב שהמדינה צריכה להיות קטנה, שומר לילה, אבל השומר לילה הזה זה צבא סופר חזק. לא משרד התרבות, לא הספורט, לא חינוך, לא זה, ממש. עשית פה אבל קפיצה בסוף. לא, למה גם עכשיו אתה אומר? מה זאת אומרת? לא, סתם אני צריך. כי, לא, אין בעיה, זה פשוט
שני דיונים. יאללה. על איך לקיים את זה יותר טוב, סבבה. אבל עצם זה שאתה אומר, המדינה הזאת יכולה, זו מדינת ישראל אמנם, מדינת היהודים. כל מדינה. יכולה להפוך לעריצות. אתה יודע מה, אני ארים לך אפילו עוד יותר. על איזה מדינה נאמר שהיא בית עבדים, כמו שאמרנו לפני זה, על מצרים, בתקופתו של יוסף ופרעה. מה המס שנלקח שם מאנשים? 20%. זה מע"מ ועוד קצת. מע"מ ועוד קצת, אז אמרו בית עבדים. House of Bondage. היום לוקחים לנו 60%, 50% מהתל"ג, כאילו מכל פעולה שאנחנו עושים, ואנחנו... זה בית עבדים מטורף. אני נגד מדינה גדולה. זה מה שאני אומר כל השיחה. אני בעד מדינה קטנה. רגע, אז עזוב את הפתרון. עזוב את הפתרון. מדינה, דבר ראשון, המדינה מעוררת בי חשדנות, המדינה עצמה. זה החרדי. רייגן אמר. אפשר להגיד גם שזה יהדות, בסדר? בדיוק. נגד מדינה זה מה שאני אומר כל השיחה. עוצמתית, זה כלפי פנים, רק כלפי חוץ. לקח לנו זמן להגיע לזה. אני אומר את זה כל השיחה. אני אומר, שימו לב. רגע, אני רוצה להגיד, המשפט הכי מחריד, רייגן אמר, יש לו איזה משפט יפה, המשפט הכי מחריד בשפה האנגלית זה, אני מהממשלה ובאתי לעזור. אל תבואי לעזור, לכו. לא רוצה ממשלה, לא רוצה שתעזרו לי, אני אעזור לעצמי, אני אעזור לחברים שלי, אני אעזור לעם שלי, ביוזמה פרטית, בעמותות, בעזרה הדדית, ברווחה, בחברות. מה, אני ארים לך טלפון עוד חודש, חודשיים, כבר נוצר פה משהו. אנחנו... פה, אחרי, לא יודע כמה זמן אנחנו מדברים? 2:07. 2:07. הגענו להסכמה על החלק הזה, זה הבעיה המוסרית שאני מציג. אולי, עצם זה שאתה מציג את זה כאופציה, זה כבר... מדינה זה כפייה. מדינה היא גוף שמה שמיוחד בו אל מול הפודקאסט שלך, או אינטל, או לא משנה איזה חברה, זה שהיא כופה, יש לה כוח להפעיל כוח, אלימות. אני נגד אלימות. פה יש בעיה. נכון. 7/10 קרה, כי... המדינה לא הפעילה מספיק אלימות. לא. איך אתה אומר את זה עכשיו? איך זה מסתדר עם הסתמה? כי כשהם שיגרו רקטה... לא, כלפי פנים. כי כשחסמו את איילון, היינו צריכים לשבור שם את העצמות. וכשניסו לפרוץ לבית ליד... רגע, אתה עכשיו סותר את עצמך, אבל לחלוטין. לא. רגע. יש, תקשיב, אי אפשר, אני אגיד משפט גס, אי אפשר ללמד ליברליזם בשעתיים. יש מוסדות רגע, אבל אתה לא רואה את הסדר. אני חושב שאפילו המאזינים עכשיו יהיו איתי במה שאני אומר. אולי כבר לא נשאר בשערות. אולי כבר לא איתנו בכלל. הם איתנו. שאמרת, הסכנה הכי גדולה של מדינה שתפעיל כוח, משפט אחרי זה, נראה לי, ההיאחזות שלך ברעיון המדיני של מדינת ישראל, גרם לך להגיד אולי, לא הופעל פה מספיק כוח, איך זה מסתדר ביחד? אני לא רוצה שהמדינה תיקח מיסים, כאילו, לא בכלל. אתה מדבר רק על כלכלי? לא בכלל, לא, שנייה. כל מס הוא הפעלת כוח. אם אתה ואני לא נשלם את המיסים שמוטלים עלינו, המדינה תאסור אותנו בבית הכלא. אתה אמרת לשבור עצמות של אנשים בעירה. רגע, זה כוח. אם אני בא ומונע לך את היציאה מהבית שלי, או מונע רק, אני עומד בכניסה. בוא. עכשיו, אתה צריך להפעיל כוח כדי להזיז אותי. אם אני נסיים את הרעיון, נכבה את המצלמות, אני אעמוד בכניסה, לא אתן לך לצאת. אני פשוט עומד בכניסה. זה מה שקרה באיילון. הופעל באיילון כוח מהמפגינים כלפי כלל החברה הישראלית. אני מצפה ממדינת ישראל, בתור הגוף שאמון על שמירת הסדר ועל צירים פתוחים, רגע, אני חייב להכניס פה משהו לדיון, בסדר? משהו מרתק. אלברט אליס, אתה מכיר אותו? לא. אבי, אחד מהאבות, תורה פסיכולוגית שנקראת CBT, Cognitive Behavioral Therapy. CBT אני מכיר. אז כן, שזה בטח אתה והרבה מהמאזינים שאמרו את המונח הזה, נזרק. זה נהדר, זה הכי טוב שיכול להיות. יפה. מה התורה? התורה אומרת, הוא הגה כמה רעיונות מעניינים, שהתנקזו בסופו של דבר זה היה 9 דברים שהאדם נותן את הכוח אליהם ובכך הופך לקורבן של החיים של עצמו, ואז הוא הופך את זה ל7, ואז הוא הופך את זה ל3 דברים בסך הכל. 3 הדברים האלו הם נסיבות, אנשים אחרים ועצמי. כשאתה נותן את הכוח שלך לאחד מהם, הפכת לקורבן של החיים של עצמך. המטרה בטיפול CBT היא לתת לך את הכוח לחיים שלך, להראות לך בעצם שיש לך את כל הכוח בעולם,
להחליט לבד איך ייראו החיים שלך. אל תחליט שאיחרת בגלל פקקים, בדיוק. או בגלל שהילדים עקבו אותך ביציאה מהבית, כן. או בגלל... שאתה פשוט אפס אני פשוט מאחר. כן, זה סוג כזה של בן אדם. דפוק. בדיוק, נתת את הדוגמה ממש הפשטנית, אבל אם אני עכשיו אלך לכאילו, אין לי כסף כי יש מיסים, אין לי כסף כי נולדתי בטעות במדינת ישראל, ולצורך העניין, אתה מבין דברים כאלה, או אין לי כסף כי ההורים שלי הם ככה וככה. אוקיי, לא, כי אני, לא ההורים. ואז זה גם אני, כן. או כי אני עצלן, או כי אני לא מוכשר. אתה מבין? בדיוק, מעולה. אני חושב שזה מה שמשה רבנו עשה, כשהוא חזר לחבר'ה מהמדבר, ואמר להם, חברים, אני מתחיל ללכת, כדאי לכם לבוא, כי יותר טוב שם. והם אמרו לו, מה? אתה יודע מה יהיה שם? אתה יודע מה יהיה במדבר? חוסר ודאות. יהרגו אותנו בשנייה, פה לפחות, עוד לא הורגים לנו רק את הבחורים. פה לפחות אנחנו מקבלים משהו לאכול בערב, אתה מבין? שם לא יהיה כלום. אנחנו נהיה אל מול הריק, זה כל מיני דברים כאלה, נטולי כוח. אנשים קורבנות. זה state of mind, זה מנטליות. לכן לא צריך להרוג אותם. הוא הרג אותם במדבר. משה רבנו. אני מבין מה אתה אומר. המתין עד שהם ימותו. מה שעכשיו באתי להגידו, אמירה עליך. אתה אמרת, אתה נתת את הכוח שלך כרגע, לכמה וכמה גורמים במשפטים שאמרת מקודם. למדינה שצריכה להשליט סדר בכוח, אחרי שאמרת שזה בעצם לא נחוץ, אבל האנשים שחוסמים את הכבישים, הם הבעיה שלנו בחיים, הם הכוח שלי בידיים שלהם. לא, זה הדוגמה. אני מבין, לא, אני נותן, הדיון, נחזיר אותו עכשיו לחלק הזה, שהוא העיקר. שאתה בעצם אומר שהכוח שלך, על החיים שלך, נמצא בידיים של מישהו אחר. ואני בא להגיד לך, פייגלין תיאר את זה מדהים בפודקאסט איתי, שבשביל העשירי, הכיפה הזאת שנמצאת מעלינו, התמוצסה. לחלוטין. חשבנו שאנחנו באיזה פה מוגני, כאילו יש פה איזה משהו. אמרו את זה מאוד יפה, עזבנו את לבנון, נעלנו את השער, וזרקנו את ההפטרות לצד השני, ואמרנו, מה שקורה בלבנון זאת הבעיה של לבנון. לא, זה עם גבולות טבעיים, אתה עוד יכול לדמיין את זה. בדיוק. זה אבל שם, חמאס עוד יותר, כאילו. נכון, אין דבר כזה להתנתק מעזה. בדיוק. אז הבועה, חיינו במין בועה כזאת, עם כיפה שכביכול היא מבצר, אבל היא כלום, היא אוויר. תראה את התמונה, וילה בג'ונגל. בדיוק, וילה בג'ונגל, תראה, יוסיאן וכל הנה, אבל זו התמונה שנמצאת פה על השולחן. לגמרי. אז מה שאני בא להגיד הוא, שתמוסס את זה עוד. החרדים יודעים את זה, אוקיי? אתה פה פיקציה מוחלטת, המצאת, שמת קירות דמיוניים מסביבך, אתה פה גר ליד אחד הקירות. זה לא בר ביצוע להגן עליך כמו שאתה חושב. אל תיתן את הכוח הזה למדינה, אל תיתן את הכוח הזה לאף אחד. כולנו נוער גבעות, אני גר בתל אביב, ההורים שלי גרים במושב בשרון, אנחנו חיים, התיישבנו על גבעה ואנחנו פה מוגנים, טול כרם פה מעבר לקיר, לא יעשו כלום בחיים, אני מוגן. לא, הם יבואו. הם יבואו, אתה צריך, צבי יחזקאלי אמר את זה. רגע, ולכן אני פועל על מנת לתת נשק לאזרחים. אני מבין, לא, ואז אתה שוב הולך לפתרונות. יש פתרונות. האם אנחנו מסכימים שחייבים את זה? האם אנחנו נמצאים כאן עם חרב על הצוואר? כן. האם יש פתרונות? לפי דעתי כן. אבל האם אני מסכים איתך לגבי זה שהסכנה פה במדינת ישראל היא אדירה, והיא ממשית, והיא אפילו אולי מיידית? כן. עכשיו, האם אתה מסכים איתי שאולי היא מיותרת? פה אתה לא תסכים איתי, אם יש... אם אין אלוהים. זהו, שנייה. אם אין אלוהים, אז אולי היא מיותרת. אם לא אכפת לך להתבולל, אז היא מיותרת. מה בן שפירו? אמרת שהוא... לא, בן שפירו דתי. הוא לא מתבולל. אבל יש אלוהים. שנייה, עזוב רגע אלוהים לא אלוהים. עזוב רגע. עזוב. אם אין אלוהים, אני לא מבין באמת למה להמשיך לחיות פה. למרות שכנראה... אפשר לעשות את השיחה הזאת גם, להיכנס להאם בכלל הוא קיים. לא, זה נשמע לי מדי תיאולוגי. נראה לי מקום לשיחה אחרת. כאילו, אני אשמח לדבר על זה. אבל מי שבאמת לא מאמין שיש אלוהים, ולא אכפת לו להתחיל מחדש, שוב, כי ממילא פה הוא באמת בסכנה, אז שווה לו לקחת את המזוודות, כמו שאחי עשה. לטוס ללוס אנג'לס, ותוך כמה שנים הוא עומד על הרגליים, יפה. יפה. זה פשוט מה שאמרתי מקודם, המקור סמכות. שנייה, אבל אני מסכים. מי שמוכן להתחיל חיים חדשים, יכול להיות שמקום אחר יאיר לו פנים יותר, רק שהוא ידע שהנכדים שלו יהיו גויים.
she died, זה או, חשוב. אני אומר, הנכדים שלך יהיו מתים. יכול להיות. אז מה עשינו בזה? אז רגע, אז היה לנו מומנט בשיחה? לא, אני לא חושב שהנכדים שלי יהיו מתים, אני חושב שיש כאן... חלק מהם יהיו. מה? בוא נגיד ודאי. שנכדים... אני מעדיף להיות, וואו, זה משפט לשורט, אני מעדיף שהילדים שלי, חלקם ימותו במלחמות, וגם הנכדים וגם הנינים, מאשר שאני אדע כמעט בוודאות שכולם יהיו גויים ויתבוללו. וואו. באמת משפט זו הבחירה אבל. אבל זו חתיכת בחירה. זה חתיכת בחירה. פה יש הרבה עניינים שזה, שוב, אולי בשביל זה אנחנו צריכים שיחה שלמה להבין, לפרק את האם אלוהים. האם אתה באמת מאמין באלוהים? אני לא עד הסוף סגור. גם אם, לא במובן של, אתה יודע, אני מקווה שזה לא... באיזה אלוהים אתה מאמין אולי? מה הוא אומר? נניח, כן, שלא תיקח את זה אתה יודע, כי אני תופס ממך קטן אמונה או משהו. זה ממש לא זה, אני אומר שפשוט החרב על הצוואר היא כל כך גדולה, שקל להתעלם ממנה בשם תזות. קל להתעלם ממנה בשם הבטחות בעולם הבא. זה בכלל. מקסימום הראש יופרד מהגוף. בדיוק. וכל הילדים שלי שחטו, ויש עולם הבא. אם אנחנו מסכימים על מה שהסכמנו עליו בתחילת השיחה, שאושר יותר שווה עדיף, יותר אושר שווה עדיף ופחות סבל שווה גם עדיף, אז הקיום של הדבר הזה שיצרנו פה, שהסכמת איתי שיש לו נטייה, אולי הוא כבר הפך לעריצות רודנית, אבל בהחלט יש לו את האפשרות הזאת. ברגע שהוא יהפוך, אנחנו נטו מפעל לסבל. שלנו, של הסביבה, זה פשוט, זה כמו להכניס בורג במקום שלא מתאים ולעשות זה. להרוס את ההברגה. כן. זה כאילו, זה לא מסתדר עם הג'ונגל. הווילה הזאת היא... בוא נגיד, מדינה שהיא עריצות לא תשרוד בג'ונגל. כן. אני מסכים, אני חושב שהמדינה הזאת צריכה להיות מאוד ליברלית, מאוד מאוד ליברלית כלפי פנים. יגידו לך, יבוא לפה יוסיאן ויגיד לך שמדינה שבה שהיא תהיה ליברלית והיא לא תהיה זה, היא לא יכולה לשרוד. אני אגיד ככה, יוסיאן היה פה שנתיים וחצי והתווכח עם הרב לוינשטיין, ואני חושב שתפיסת העולם של יוסיאן היא לא הוליסטית, היא לא לחלוטין הוליסטית, יש לו איזה מין נקודה אחת, פריצה בגזרת צרה שהוא עושה, והוא עושה זה טוב, ואני חושב שבמובן העניינים האלה הוא מבין את האויב, אבל האם הייתי נותן לו להיות שר הפנים, שר האוצר, שר המשפטים, זה לא. היה מה שהרב אמר לו, שזה בעצם אתה דיקטטור איראני. אוקיי, כן. זה מה שאנחנו פה בדיוק, נכון. והוא לא הרבה חירות במדינת ישראל. מה אתה חושב על ההנהגה הנוכחית? תגיד לי, אני מראיין אותך ואתה אותי. לא, מה שאני חושב עליהם זה שהם לא מקצועיים, בוא נתחיל בזה, הם לא מקצועיים במקצוע שלהם, המקצוע שלהם הוא לבוא ולדעת איך להניע מהלכים, איך להניע רפורמות, הם לא עשו כמעט שום רפורמות, נתניהו בשלטון כבר מעל עשור, ואני לא רואה שינויים שהוא עשה, לא בצבא, הוא לא ידע להביא את הגנרלים הנכונים, הטובים, אלה שיודעים באמת ביטחון ולא רק יודעים לדבר על ביטחון, ולדבר על רגיעה ולדבר על שקט, שיענה בשקט וכל הקשקושים. הוא לא עשה רפורמות בכלכלה, הוא לא עשה רפורמות בתקשורת, כמעט חוץ מערוץ 14, וכל הדברים החשובים הם פשוט נכנעים כל הזמן לגורמי הכוח, לשמאל. אין להם אומץ, לא באמת, אין להם אומץ לבוא ולעמוד בפני האומה ולהגיד, תראו, אנחנו נמצא פה באיזה מאבק, צריכים לעשות רפורמות, וגם כשהם עושים את זה, כמו יריב לוין שעמד בכנסת, הוא בא ואומר, הנה 4 סעיפי רפורמה, דביל, תעשה סעיף אחד, תגיד, אין פה שום כוונה לרפורמה, אני רק עושה איזה תיקונון קטן בוודאי בחירת שופטים, איזה במקום שופט עליון, שופט בדימוס, סתם, למי יש ראש לזה? ואז העובד, אתה הדלקת את כל המדורה הזאת, בגלל חוסר מקצועיות, איך עושים רפורמה. האם אתה מכיר את הספר של... השאלה שלי הייתה לא על כמובן, אתה יודע, אני לא מגיע מהמחנה, בוא נגיד. שזה, אני לא אגיד שהרפורמה היא רעיון רע או משהו כזה, אבל אני לא מגיע מהמחנה, אז אני לא חסיד של אף אחד מהגורמים, אבל השאלה שלי הייתה בהקשר של הנטייה שלהם לעריצות. אני לא חושב שיש להם נטייה לעריצות, אני חושב שנגיד נתניהו הוא ליברל גדול, יריב לוין ליברל גדול, שמחה רוטמן ליברל גדול, הם עם כוונות מאוד מאוד ליברליות. האם אתה מכיר את הספר של אלכסנדר סולז'ניצין, החפל הגולג? שמעתי עליו המון מפיטרסון, עוד לא קראתי אותו. כן. אבל ודאי שאני צריך לקרוא אותו. חייב. שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי. הרעיון העיקרי בו הוא שהתפוררות החברה
מתחילה באובדן האמת, בהתעצמות תרבות השקר, החוסר יכולת להגיד אני מזהה פה עוולה, כי אסור להגיד דברים. אני בז לזה שאנשים לא אומרים כן, מה הם חושבים. יפה. אני חושב שזו הגדרה מעולה לצורת שלטון שלנו כרגע, לא השלטון הימין הנוכחי, כולם. אין שם מטרה לתת אג'נדה. אתה אומר הם לא עשו שום דבר שמוביל אותנו לשום כיוון, אני חושב שזה הקטע. הקטע הוא לבוא ולבלבל אותך במספיק בדברים שתצביע עליהם. הרבה יותר קל לדבר על הצלחות מאשר לעשות הצלחות. פשוט בלבל את האויב, כאילו פשוט אל תגיד שום דבר. אנחנו האויב, קראת את המצע של הליכוד? עזוב, זה מצע 2009. הוא לא קיים. הוא לא רלוונטי, הוא לא קיים, אפשר למצוא אותו, וכשיש מצע אפשר להשוות אותך מול הראוי מצוי, וטוב להם שאין רצוי מצוי. עצם זה שלא צריך מצע, נכון. זה מה שאני אומר. אבל זה 10 שנים. על מי זה מצביע? מי אשם בזה שאין מצע? ברור, השם הוא הציבור. העם לא דורש את זה. העם אומר, נתניהו הוא כזה כריזמטי, הוא כזה מקסים, הוא דובר אנגלית כל כך רהוטה ולא כמו האנגלית של אחרים. איזה נאום בקונגרס. נכון, נכון. לא, אבל מה שאני, לגמרי. אבל אם העם יגיד, נתניהו, אתה לא הבאת לנו רפורמות, נתניהו, אתה לא הבאת לנו ביטחון, נתניהו, הכלכלה מדשדשת, נתניהו, ישראלים עוזבים את הארץ, נתניהו, הכבישים פקוקים, איפה האגרות גודש, נתניהו, החניה פה זולה מדי, ולכן אין חניה בתל אביב, כי היא זולה מדי. אולי, אני שומע פה, אתה יודע, יש לי גועל, וזה, לא לזה, אלא רק לא ביבי. גם זה וגם זה, אבל זה פרסונלי. שנייה, מה שאני אומר הוא, הבעיה הגדולה שיש לי עם זה, הוא הקורבנות, לתת את הכוח. המובן שני הצדדים אומרים, הצד השני, בגללו הכל רע פה. בגללו הכל זה. אבל גם להגיד, אם, אתה מבין, כל הקפלניסטים, אני שואל אותם שאלה אחת, אוקיי, בוא תשים את זהבה גלאון, את לא יודע מי שאתה רוצה, שים אותו ראש ממשלה, נפתרו הבעיות שלך? לא. לא. יפה, עכשיו אני חושב ששום דבר, אין מנהיג בשיטה בישראל שבנינו, שיכול לעשות משהו, אחד, שיכול לעשות משהו. זה לא התפקיד שלו. הוא בא לשמור על הכיסא, זה הקטע. עכשיו, אם אתה, להצביע עליו גם ימין, ולהגיד הוא לא עשה מספיק דברים טובים, הוא לא פה, הוא לא שם, אני חושב שזה גם נטילת הכוח, וזה אותו אובדן המצפון שסולז'ניצין מדבר עליו. זה השחיתות של העם, של החברה מתחילה למטה, מתחילה בעם. לחלוטין, הנה, דרך כלל יש פה ספר, הספר שאני הכי ממליץ עליו בעולם, באמת, בעולם, זה הדמוקרטיה באמריקה, אלכסיס דה טוקוויל, אני אקריא פה שתי פסקאות, ובזה אנחנו נראה לי נארוז. בהיותם נתונים תחת חסות, מתנחמים הם במחשבה שהם עצמם בחרו בנותני החסות, העם בוחר במנהיגים. כל פרט כשלעצמו משלים עם המושכות שהוא קשור בהם, כי הוא רואה שלא איש ולא מעמד, אלא העם עצמו הוא שאוחז בקצה הרצועה. זאת אומרת, מי יעשה את החוקים המעצבנים האלה? העם, אז בסדר, נו, אז בעצם אני ריבוני, כי אני בחרתי את מי שהעביר את החוקים שקובלים אותי. במשטר זה יוצאים האזרחים לרגע קט ממצב התלות שלהם כדי לבחור את אדונם, והם חוזרים להיות תלויים כשהיו, אחרי הבחירות. בימינו רבים הם מסתגלים בקלות יתרה לסוג זה של פשרה בין העריצות המנהלית לריבונות העם, וסבורים כי נתנו ערובות מספיקות לחירותו של הפרט, שהרי לידי השלטון הלאומי מזכירים אותה. לי אין זה מספיק, כל עיקר. טבעו של האדון חשוב לי הרבה פחות מן הציות. זאת אומרת, בעצם זה לא משנה מי חוקק את החוקים, זה משנה שיש כל כך הרבה חוקים, כל כך הרבה רגולציה, ולא נותנים לנו פשוט לחיות. עכשיו גם אופניים חשמליים צריך, כבר אי אפשר לעשות מה שרוצים. והפסקה השנייה, שהיא הפסקה, אני חושב, הכי חזקה בספר, הוא אומר איך המדינה תיראה בעתיד, המדינה הדמוקרטית, והוא כותב את זה ב-1850. הוא רוצה לי לשער בנפשי אילו קווי אופי חדשים יהיו לממשל העריצות אם יופיע בעולם. רואה אני המון אין קץ של האנשים דומים ושווים, הסובבים בלי מנוח סביב עצמם, כדי לזכות בהנאות קטנות והמוניות, שבהן ממלאים הם את נשמתם. כל אחד מהם המופרש לעצמו, כמו זר הוא לגורל זולתו. מבחינתו, ילדיו וחבריו הקרובים הם המין האנושי כולו. ואז הוא אומר, מעל כל ההמונים האלה, מעל לכל אלה מתנשא שלטון אדיר ואפוטרופוסי, המקבל עליו להבטיח את הנאותיהם ולהשגיח על גורלם לבדו. זהו שלטון מוחלט, פרטני, סדיר, שקול, מתון ודואג לעתיד, אפילו לפנסיות שלנו. אולי היה דומה לשלטון אבאי, אילו שם לו כמוהו למטרה להכשיר את בני האדם לגיל הגברות,
אלא שכל מבוקשו רק להשאירם ילדים לעולם ועד. נעים לו לראות את האזרחים בהנאותיהם, ובלבד שישימו בהן את כל מעייניהם. ברצון הוא פועל למען עושרם, הוא רוצה להיות הגורם היחיד והפוסק היחיד בעניין. הוא דואג לביטחונם, חוזה מראש את צורכיהם, ומבטיח את סיפוקם, מקל על תענוגותיהם, מנצח על ענייניהם העיקריים, מנצח על תעשייתם, רגולציה, מסדיר את עזבונותיהם, מחלק את ירושותיהם, וכי לא יכל לחסוך מהם כליל את תורך החשיבה ואת עמל החיים. אז זו העריצות כן. שטוקוויל מפחד ממנה, והספר הזה כולו פשוט זהב. אולי יש פה כמה עמודים ששווה לדלג, אבל מדהימים. נשמע לי כמו תיאור די מדויק של המדינה. ומצמרם? כן. אז אם פה נסיים, אז אני מקווה שזה ישלים איזשהו מעגל, כי אני בא להצביע על עוולה מוסרית שהיא אנחנו, ויצרנו פה בין כלאיים בעייתי, וצריך להסתכל על זה ולהגיד את זה מימין ומשמאל, זה מכל הכיוונים. אם אתה רוצה להיות עם הכיתת כוננות שלך בגבעה, אתה מוזמן. בוא נשאל רק האם זה הדבר הנחוץ, האם זה מיותר, זה אפשרי. האם זה אפשרי בכלל. כן. מרתק. דניאל ג'ושי, תודה רבה. תודה רבה לך. שיחתנו הראשונה. לגמרי. כן ירבו. תענוג.